Ja. Jetzt ist ein Ball und ein Ding von der Schaufel. שאול, מה שלא ראיתי, מה שהגישה, אז בגלל זה אני כבר איפה, אני איתכם, אז אנחנו באמת. וואו, אני ראיתי שאולי. אבל שתי דקות זה משהו ש... זה צריך להיות ממש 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 שווה. לי אין שעורים. אני לא הצטרכתי מימיי להכין שעורים, כי כבר הייתי בתוך השבונג של העבודה. אני יניר שעורים מעלה. אני פשוט בא ואני... שלום, אני יניר. ואומרים, אוקיי. אתה מראה להם ככה את האצבעות? אני לא צריך להראות להם כלום. אני פשוט אומר להם, אני יניר, ואומרים, סבבה. אני יניר, דה! לא תראו, אני לא יודע מי אני בכלל. פשוט אומרים, סבבה. יש לך שם במה. שם במה. שם אנימטו. כולם מרים את הדרקון שלהם. זה קטע כזה. זה לא מייש, כולם עושים את אותו דרקון. זה שעורים. א', זה לא, עשינו שכל אחד עשה אותו טיפה שונה. וב', לא, זה לא בעיה. בעיקר זה בעיה אם עשית אותו רע, וזה טוב אם עשית אותו טוב. ממש ככה. אני הייתי שם את ניר בשעורים שלי. אם הניר שלך טוב, אך... זה מה שחשוב. כן, ברור. מה זה? לא מספיק לא על הקיר. אפשר לקלוט אותה על הקיר, יפה. מכובדת, כן, מכובדת. אפשר, אני אדאג ששלחתי את הודעה עם מלבלות. ממש אוהב זה הבין. כן, זה מנגה כזה, אז... זה בן, באמת. שרדר, היי. אבל הוא טוב. אותו הייתי חדש. חבר'ה. כל הכבוד. סירה. הנה אני. הוא מדלת. טוב, אז זה דוגמה, חבר'ה שעכשיו זה. אגב, החבר'ה האחרים, בואו נציץ להם. יש את החבר'ה שעכשיו מגישים. האם זה קורה? האם זה קורה? שנייה זו הם מגישים, אנחנו מחטטים להם. הנה! תראה את הנובית. נריה. יש להם נריה. נריה? מה? בוא נראה את זה. או, ראיתי את זה. היא טובה, היא גם מאוד רצינית. היא לא לומדת מהביקורות הרבה וזה. אבל למה לינזי?
לעניין. בכל זה משאיר אותך עם טעם הרבה יותר מעוקצה, נגיד מאחרים שראינו. בוא נעשה ליאון, וזהו. אני אמשיך לראות. שלך שלהם עכשיו מגישים את זה בשנייה הזאת, זה מה שאנחנו מצפים להם. פריסת UV וכו'. בואו נעשה דבר כזה. יאללה. בואו נעשה דבר כזה. אנחנו כבר פרסנו UV גם לניר, ואנחנו כבר דיברנו על בכלליות פריסות ועל הרעיון ומה זה UV. אני רוצה להראות לכם כמה שיטות שאפשר בעזרתן לפרוס את הגוף של החבר ריקו שלנו. בואו נראה אם יש פה. יאללה, בסדר, נחיה עם זה. זה יפה, גלגל עין לבודה. הוא בגפו. נעשה כזה, ונעשה לו insert edge loop. יובי. אוקיי. יופי. קינו הכל. אתה יכול לשנות את הרקע הזה? אני יכול לשנות את הרקע? אני יכול לשנות את הרקע. מה אתה מעדיף? זה? כן. אוקיי. הגיע אותך. אז יש לנו את הגוף הנחמד הזה, כן? מקדימה יש מפסעה, מאחורה יש מין טוסיק. שימו לב שזה אין פה התחכמויות יותר מדי. פה מתעגל, פה עושה שפיץ, פשוט. אני אחבר את הגוף את שני החלקים. אני עוד לא אחבר. אנחנו נתחיל לפרוס את הגוף הזה. יש כמה דרכים לפרוס גוף של בן אדם. אני אתחיל מהדרך כי יכול הכי חורנית, הכל מחובר בעצם, אין באמת חלקים. ולאט לאט אנחנו נעשה את זה מחולק יותר ויותר. חיבלו לי במחשב. רגע. ככה וכבלה בריאות עד מתי? אוקטובר 15 עד אוקטובר 15 ויובי טקסטורלית אוקיי אז יש לנו פה עשיתי עצמי שלף כזה עם ככה כמה דברים שיהיה לי שנות סתך ככה לקחת הרבה זמן שאני מדגים לכם הדגמות אוקיי אז מה שאנחנו נעשה עכשיו אני אצור לחבריקו שלנו יובי אז אני מסתכל עליו מהפרונט הולך לקריאייט יובי based on camera ברגע שעשינו את זה אנחנו אוטומטית יכולים לראות שיש לאובייקט שלנו יובי
אוקיי? אני יכול עכשיו לקחת את ה-UV הזה ולחלק אותו לחלקים, או לא לחלק אותו לחלקים לצורך העניין, תלוי מה אני רוצה. סליחה, מה אני רוצה. אחת הדרכים הכי פשוטות, לדוגמה, לפרוס דמות, זה באמת לא לחלק אותה ליותר מדי חלקים, אלא להשאיר אותה כמו מין שטיח שכזה או משהו בסגנון. בואו נעשה את זה. אני אעשה מין דבר כזה. ונניח, ואנחנו נעשה פה. בדיוק, זה בעצם כמו שטיח של דוב כזה. סבבה. בוא נניח ש... פה אנחנו לא צריכים. ואנחנו נחתוך גם פה. אם לא שכחתי משהו, זה חתוך, זה חתוך. כן, כן, זה חתוך, פה צריך גם. מעולה, אני יכול עכשיו לבחור את הכל, בוא נקווה שהכל יעבוד. אני עושה unfold. כן, איפה חתכתי? זה לא משנה, שנייה, זה רק העיקרון, זה לא משנה בדיוק החיתוך עצמו. ואני הולך ל-unfold, ואני עושה את זה קודם כל הוריזונטל, ואז ורטיקל, משהו שם לא נחתך. אנחנו נעשה את זה אחרת, אני אעשה את זה אחרת לחלוטין, בצורה הרבה יותר פשוטה להבנה. זה מפוקסל כזה? אני אומר, עזוב, זה בסדר, זה לא כאילו שאנחנו צריכים לקרוא איזשהו איזה. סבב. זה שלוש שנים. אז הנה יש לנו כזה. אוקיי, אנחנו חילקנו לרגע. אני ברשותכם. אעשה ככה. שזה יהיה הוריזונטל או ורטיקל אחד לפני השני, במקום שזה יהיה אוטומטי. מעולה, אז הנה זה ה... זה כאילו הבטן, וזה כאילו הגב. אתם רואים את היד, פה היד מתחברת. מה קרה פה? Nobody knows. איזה מטיג זה עושה לפי הצבע שלך? מה אתה עושה כדי לסדר את זה? עשיתי פשוט עוד פעם אנפולד, ואז זה כאילו פשוט עשה את זה אוטומטי, ואני יכול לסדר את זה עכשיו ידנית, אנחנו עוד רגע נעשה את זה. איפה הכפתור של אנפולד פה? באלה, או שאין שם? יש, אין את האנפולד הזה, הכלי שאני עושה איתו. סבב. אז בעצם פרסתי ככה את הגוף, ואני יכול לעשות כל מיני שטיקים וטריקים כדי שהדבר הזה יעבוד יותר מגניב. סתם דוגמה, אני יכול לחבר את היד, אם אני אעשה ככה, אל המקום שהיד מחוברת אליו, אוקיי? ואני יכול את הגוף לסדר אחרת, סתם הדוגמה. ייתן לי. הנה. כן, אני יכול את הגוף. לעשות ככה. זה למה שיכול להיות. אתם יודעים, אנחנו נזכיר גם את הכל. לא צריך...
כן? אז הנה כאילו חצי גוף מחובר ליד. אני לא מנסה להראות לכם עכשיו שלבים של עבודה, אני רוצה להראות לכם עיקרון. אבל היד לא מחוברת כולה, מחוברת בחלק הזה כאילו. מחוברת, כן. אנחנו עדיין, אנחנו רוצים כאילו כמה שפחות חיתוכים, אז כביכול אפשר באמת לא לחתוך לגמרי, אפשר לעשות כך. אז לקחת את כל הגוף, לחתוך אותו ככה, לפתוח אותו? בדיוק, כי נעשה לי כזה פה. אז למה אתה עושה את כל הסיבוב הזה? מה? למה כל כך שימחת, לא יודע שתחתוך אותו בצד ככה ותפתח אותו לשתיים? זה מה שעשינו מקודם, פשוט זה קצת לא יצא טוב, אז אני אעשה את זה יותר נקי. הכל בסדר, בוא תיתן לי להתקדם, נהדר. נעשה כזה. נכון, הנה ממש חצי גוף, דמיינו שפה אפשר אשכרה לדמיין את היד, הנה הכף יד, והנה הכף יד, והנה הגודל בצד השני, פה באמצע זה האמצע, אותו דבר גם פה תהיה הרגל, וכאן האמצע שלה, אוקיי, ופה מתחבר הראש, והנה הצוואר כאילו מאחורה שלו, כמו הגובת מין, שתמיד דיינו. כן? לא? לא. היי בלשם. כן? מעולה. אז בעצם זה בן אדם, פרוס כמו שטיח של שעושים לדובים או לכל דבר באירופה. פורסים את זה לשטיח. באירופה לוקחים דברים ופורסים אותם לשטיח. מעולה. למה? למה לא, נכון. מעולה. אז זה כאילו דרך אחת לפרוס את הגוף. אבל מה הבעיה בדרך הזאת? דבר ראשון, זה מאוד מעוות את הצורות. הצורות מאוד מעוותות. דבר שני, קשה לצייר על זה. אוקיי? אנחנו נתקשה לעשות על זה קווים ישרים כמו שצריך, נקודות, כל מיני טקסטורות שהם דפוסים, יהיה לנו מאוד קשה, כי הכל מאוד מעוות ומרוח. אבל עושים את זה בזיברש. נכון, אבל עדיין, לפעמים הוא רוצה גם בפוטושופ, פוטושופ תהיה הרבה יותר חזק. דבר נוסף, מאוד מאוד חשוב, זה שזה אומר שאם עכשיו אנחנו נשים פה, בוא נשים את הגוף הזה כאילו במקום, בוא נדמיין עכשיו יחדיו שפה היה איזשהו ראש, נכון? ופה היה איזשהו יד, ופה היה יד, פה היה רגל, פה היה רגל, וזה. זה בעצם הפריסת יובי שלנו, ככה היא מוקמת. זה אומר שכדי שאני אוכל לקבל טקסטורה של 2K בראש, 2K זה לא הרבה. נכון? זה אומר שאני צריך שהקוביה הזאת, פחות או יותר, תהיה 2K. זה אומר ש... בדיוק. זה אומר שהדבר הזה הוא לפחות... זה 4K... זה יהיה 8K, זאת אומרת זה יהיה 8,000 על 8,000 הטקסטורה הזאת, כדי שהראש יהיה רק 2K. כולם מבינים את ההיגיון? זאת אומרת, יש בזה משהו מאוד מאוד לא יעיל. אני יכול עם קצת יותר חיתוכים, בסך הכל לחתוך עוד פעם או פעמיים, להגיע למצב שאני אולי מקבל פריסת UV עם יותר חיתוכים. מצד שני, היא גם יותר איכותית, וגם היא בטקסטורה, הטקסטורה תהיה ברזולוציה יותר טובה. בואו נראה את ההדגמה הזו. נעשה Create UV, חדש. אנחנו נחתוך פה, נחתוך פה יפה, נחתוך פה יפה, אנחנו נחתוך במקום חבוי כמו פה או פה, אנחנו נחתוך את המודל וגם במקום חבוי ברגל אנחנו נחתוך כמו פה בפנים. סבבה. בואו נראה. אז הנה היד. וכמובן לנו שעקפת את כל הדמות. אה? פשוט חתכתי לחלקים, כן? כמו דקסטר. ואנחנו יכולים לפרוס את זה יפה. שימו לב שדברים נפרסים בצורה, אוי, בצורה מאוד נחמדה. כן, כן.
אני אין לי בעיה, את יכולה גם להנמיך את עוצמת הקירור. 24 עכשיו. היום הראשון. אני נבוך, אני מצטער. לא, זה קשור לבדיחת אבא שלי. מה? בדיחת אבא, אתם יודעים, זה בדיחות אבא כאלה. למה מה, סבל? לא סבל. כמו בדיחות היו עליי. בואו נסיים את סגת המזגן נוחסן הסושי. איפה השרה שלך במקום שלך? כל כך הפגישה שהוא הדליק את המזגן. אני אעשה הצבא צבא, שנייה. זה שאל. מה אתה עושה? כמו לצבא, ככה מחווים בצבא. אין פה איזה. איפשהו באזור, יש שלה. תתקשרו אליו. זה לא השרה שלך? מדהים אור יודע. טוב, לא עכשיו, לא עכשיו. לא, זה לא זה. הפעלת אותו. הוא רק אבוי. אוקיי. פרסתי את הגוף, פרסתי את הידיים, פרסתי את הרגליים. שימו לב שעכשיו אנחנו מקבלים, חבר'ה אליי, אנחנו מקבלים בעצם מצב שבו כל החלקים שהיה לנו בגוף מקודם, שהם תפסו חלק מאוד קטן מתוך האזור של היובי, בדיוק, עכשיו יתפסו חלק הרבה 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 יותר גדול, ואנחנו נוכל גם לסדר אותם בצורה הרבה יותר נכונה. דוגמה, אבל אמרת שעדיף שזה יתפוס כמה שפחות, כמה שיותר. זאת אומרת, אתה רוצה שהיובי שלך, נכון, יתפוס כמה שיותר מהשטח, כי אתה רוצה יותר רזולוציה. אתה שכפלת אותם עכשיו? כן, יש. יש עשיתי כאילו יובי רק על חצי. זה הכל פתוח. מעולה. אז שמנו את הדבר הזה, ועכשיו אני יכול באמת לשחק עם זה, ולהגיע לכל מיני מצבים, נגיד ככה, שאני מייעל את היובי הרבה יותר. נכון לעשות דברים כאלו. אבל לא מוצאים אותם ככה מחוברים חדשים? יש בזה יתרון, כי אנחנו בסך הכל שואפים לכמה שפחות חיתוכים מצד אחד. ומצד שני, אנחנו יכולים בצורה הזאת הרבה יותר לשלוט במיקומים, ואז לקבל ניצול יותר נכון של המרחב. אז לדוגמה, אני יכול לעשות דבר כזה. תגיד, אבל למה אכפת לך איפה? כאילו שישה מקום לראש, נגיד, הרי הראש עושים רגליים, אז למה אכפת יובי אחר, לא? אם אתה רוצה, עושים יובי אחר, אם אתה לא רוצה. אבל רצוי לעשות את הראש בנפרד מהגוף? אם אתה רוצה, זה בדיוק, בדיוק על זה, זה. אני מראה לכם אופציות, כדי שאתם תוכלו לעשות את הבחירה המושכלת לפי הפרויקט שתהיו. אז הנה, כבר אנחנו רואים שזה הרבה יותר מנצל את המרחב ממה שהיה לנו מקודם. אז נכון, יש קצת יותר חיתוכים. צד שני, כמו שאמרת גם, בימינו זיברש די מנטרל את הבעיה הזאת, ואנחנו יכולים לצייר על גבי כל הפסים, וברוב המקרים, ברוב המקרים לנטרל אותם. גם אם יש איזשהו סים, אנחנו נצליח להיפטר ממנו. אז זה דוגמה נוספת. דבר נוסף שמאוד עוזר, כמו שראיתם, זה הנושא של ליישר קווים. אנחנו דיברנו על זה כבר בעבר, אני אדגים את זה עכשיו. אז בואו ניתן לדמות שלנו צ'קר כלשהו. שימו לב שאם אני שם עליה, אם אני שם עליה צ'קרס, אז זה נראה בסדר. אבל אם אני בא ואני עכשיו אעשה יותר, זה נראה כמו חרטבונה. אחד הטריקים זה פשוט לקחת טקסטורה. בוא נראה, יש את זה פה. יש שם 1, 2, 3 על זה?
הנה, צ'קר שהכנתי אתמול. אז הכנתי JPEG שפשוט נראה ככה. אוקיי? היופי בזה, שזה טקסטורה. זה לא איזשהו משהו פרוצדורלי, כמו במאיה. אז אם אני אחבר את זה במקום הצ'קר של מאיה, שאני אעשה פה פייל, אני אביא את התמונה שאני הכנתי. אז אתם רואים שזה סופר חד. התמונה שאני הכנתי, בגלל שהיא תמונה, היא לא משהו שמאיה צריכה לייצר ולחשב, זו פשוט תמונה שמוכנה מראש, אז היא יוצרת תוצאה הרבה יותר חדה ויפה, וזה נראה פשוט הרבה הרבה יותר טוב. אז זה טריק נורא נחמד. שימו לב שבכל הסימס יש לנו פה בעיות, כמו פה. נכון? יש לנו ממש תפר מוזר. דבר נוסף באמת, אנחנו רואים שיש פה כל מיני מריחות, ואנחנו רואים בדיוק גדלים שונים. אז אחד הדברים שאנחנו צריכים לסדר זה באמת את הנושא של הגדלים. אחד הדרכים הכי פשוטות זה פשוט לקחת, נגיד, סתם אני אומר, את הגוף, אני רוצה שהוא יתאים בגודל הרגליים, אז אני יכול, הנה, טיפה לסדר. שיטה מיוחדת, זאת השיטה המיוחדת. כן, עכשיו הם כאילו באותו גודל, אותו דבר גם לכפות, לזרועות, אז אני יכול לעשות פה עכשיו דבר כזה, עד שזה מגיע לגודל המתאים, וזה היחס של הגודל. אנחנו יודעים שזה היחס. עכשיו שאנחנו יודעים שזה היחס, אפשר לשחק עם זה. אני יכול פה לומר, אוקיי, אז אולי זה יהיה כזה, אולי זה איכשהו. נסדר אותו אחרת. ככה או ככה, נעשה. אני ממציא. הנה ניצול מקסימלי, ואנחנו יכולים את כל זה עכשיו, אנחנו יודעים שבפרופורציות הנכונות אני יכול את כל זה עכשיו, תראו, אני אשכרה מנצל יותר טוב את השטח ואני אסדר את זה בגודל הזה. צריך פה קצת לסדר, פה קצת לסדר, אבל אנחנו נהיה בסדר. אוקיי, איך מסדרים את הפינות האלה? זה עובד בעיקר באובייקטים באמת שהם צילינדרים כמו שעשינו פה. אז בואו נסדר את היד הזו, שהיא בעצם היד הזו. אם אני אקח אותה, אני רוצה שהדבר הזה יהיה מסודר. אז מה זה בעצם התפר הזה? התפר הזה זה זה. זה בעצם אלו שפה ואלו שפה. אוקיי? אוקיי. אז מה אני יכול לעשות? אני יכול לקחת אותם. אני יכול לקחת אותם ככה, לסדר את זה בצורה הזו, ובעצם מה שאני עושה, אני יוצר ליד, היא בעצם צילינדר, אז אני פשוט יוצר לצורה של צילינדר, בכוח, באינוס. ואנחנו נעשה unfold. בסדר, עדיין. נעשה פה ורטיקל, ורטיקל, אנחנו נעשה פה. לאלה הוריזונטל, והנה סידרנו את היד יפה. אנפולד, עשיתי שוב אנפולד, אבל רק לפנימיים כאילו. למה נעשת הוריזונטל? הוריזונטל זה כך, הוריזונטל זה כך, אז ורטיקל. זה מה שהוריזונטל עשה. זה מה שהוריזונטל עשה. והוריזונטל? עשה פה? לא, זה. אתה יכול אפילו ללכת... פשוט סיבבת את זה. לא סובב, זה... למה זה היום טוב? פרס את ה-UV טוב יותר. אפשר אפילו ככה ללכת ועוד יותר לחדד את כל הדברים האלה. לעשות את זה מגה ישר. שובת ככה. שוב, לא תמיד יהיה לכם את האופציה לעשות את זה, אבל כרגע עשינו. מעולה. אז הנה פרסתי את היד, אני יכול אפילו טיפה פה לסדר את הסים הזה לעשות ככה. נכון, ועכשיו הסין... איך נשארת כל קו כזה? יש פה את הסנאפ, סנאפ לימין, סנאפ לשמאל, סנאפ למעלה, סנאפ למטה. אתם רואים שעכשיו הסין שהיה לנו הוא הרבה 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 פחות מורגש. זה קצת כאילו, אתה רואה, זה קצת מן אשליה כזה, אבל אפשר לסדר את זה, זאת אומרת, אתה יכול לעשות ככה. הנה. כזה.
הווה. לא, התכוונתי בימין שמאל. מה שקרוב את האפייה זה ריבוי מפתנים, מה שקרוב את האפייה זה ריבוי מפתנים. אה, בסדר, נכון. יש פה איזשהו, זה מה שאמרנו, עיוותים תמיד יהיו. השאלה זה אם אנחנו, איזה עיוות אני מעדיף? אני מעדיף סים, או שאני מעדיף את הקצת שוני הזה? ביד כמובן שאני מעדיף את השוני הזה, אז אתם אומרים שזה משהו שהוא חלק יותר ואחיד יותר ומסודר יותר. כמובן שאפשר כן עוד לבוא והנה שזה יהיה ריבועי מה שקרה ולא... אוי. כי זה בזיבור, שלא יהיה לך בעיה, אבל אני אתן לסגור את השוני הזה. לא, זה יהיה בסדר. כן, סודר, נקי, יפה, אחיד ונהדר. אתה יכול להכיל את זה על הרשת, בקיצור דרך? לא. אז עוד פעם... תעשה יובי על חצי גוף. אוקיי, אז זה עוד טריק שאפשר. דבר נוסף שאתם יכולים לעשות זה ממש לחלק את הגוף לחלקים. אתם יכולים לחלק את הגוף לחלקים כמה שאתם רוצים. אחד מהדברים שאתם רואים במשחקי מחשב המון פעמים זה שאנשים מחלקים את המודלים גוזרים את האצבעות, רק את הצד הזה של האצבע, כל מיני דברים. הסיבה היא כי במשחק מחשב הרזולוציה זה דבר נורא נורא חשוב, וסימס זה דבר בכלל חשוב, החלצים. אז באמת הם ירצו לחתוך את הדמות כמה שהם צריכים, לא תמיד הם ימעיטו בזה. בעצם אתם תראו יובי שמורכב מהמון חלקים ממש חוסים יחד, שלא יהיה שום חלל מיותר כמה שאפשר. אוקיי, ראיתם כבר דברים כאלה? חיפשתם פעם? כן, של ג'יפ ראיתי. בוא נעשה... ראיתי של ג'יפ, אופן. יובי... זה ממש תחוש, הכל טוב. אוקיי, לדוגמה, אוקיי, יש לנו את זה, לדוגמה יש לנו דברים כאלו, אוקיי, מלא חלקים כל ממש, כמעט אי אפשר להבין מה רואים, אוקיי, אבל מה המטרה פה? המטרה פה זה ניצול מקסימלי של הרזולוציה, הכי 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 ברור שזאת האוריינטציה, האוריינטציה פה זה לא שזה ייראה כמו בן אדם, אז יש פה איזשהו תמיד בלנס, אוקיי, ברור שכשזה נראה כמו בן אדם, כמו שראינו בהתחלה, סבבה, רואים שזה בן אדם, רואים את כל החיבורים, הכל סבבה. מצד שני, זה לא מנצל בכלל נכון את האזור של היוב, ואז אתה צריך מפה נורא גדולה. אבל למה לא עדיף לכל חלק לעשות מפה משל עצמה, אבל יש... לא תמיד אפשר, לא תמיד אפשר. לא תמיד אפשר. ואם יש לך, אומרים לך, הנה מודל, יש לך מפה אחת של 1K. זהו, זה מה שיש לך. מה תעשה? תגיד, לא יודע, אני יודע לעשות רק לכל חלק מפה. מי אומר לך דבר כזה? אני לא רוצה שזה ישקול, אבל... יש לך משחק אנדרואיד, יש לך 100... בטח, כל המפה, יש לך משקל. נכון? אני... מצטער, לא אסבר... כן? כל קובץ? יש לו קובץ. כשאתה קורא אותו, יש לו... אז בגלל זה משחקים, אני פתאום יותר... תרצה נגיד, ולדחוס כמה שיותר... כמה שיותר לחסוך, לחסוך. גם ברזולציה וגם במספר. בדיוק. גם בכסף. גם בפוליגונים, נכון? בכסף. אז אנחנו רואים, לדוגמה, דברים כאלו, לדוגמה. אוקיי? Okay? אז פה כבר ברור, הנה פנים וזה, אבל הנה באמת יש ארבע מפות שונות, הדמות הזאת כל כך מורכבת, יש לנו ארבע מפות. עוד רגע נגיע אבל לזה. אבל הפנים נתנו כזה... כי הם לא מור, כנראה זה רק משהו כזה. הנה מפה אחרת לדוגמה, אוקיי? Okay? שאתם רואים שיש פה מגפיים וגוף וזה, והנה הפנים, בלי כמו שדיברנו. המון אזור, אפשר לומר ש-25% מהחלל ריק, אוקיי? Okay? לא מנוצל לחלוטין. שזה גם סבבה, אין בעיה. הנה ממש הקיצון של מה שרציתי להראות לכם מקודם. זה בזיברש. אוקיי? זה ממש דוגמה מצחיקה, אבל ממש מראה לכם איך זה נראה. כן, ודמיינו שאם זה היה עכשיו בתוך מרובה במאיה, נכון, אם זה היה כאילו כזה דבר וכזה דבר, כל האזור הזה הוא בזבוז. אוקיי? וזה משהו. אפשר לעשות דבר כזה, נגיד 4K, ולא 4 מפות כל אחד אחד. אבל אולי אתה לא יכול 4K, אולי המשחק שלך לא יכול לעבוד עם 4K. בסדר? זה לא קשור. אוקיי, בוא נמצא עוד איזה משהו, נגיד כזה. זה חשוב שקצת באמת תפשפשו ותראו דברים שאנשים אחרים עשו. הנה סתם הדוגמה, זה דוגמה נורא קיצונית ל-UV, שכל המטרה שלו זה ניצול של החלל. אבל אי אפשר להבין אפילו מה רואים פה. יש המון כאלה, המון משחקים עכשיו עובדים ככה ברמה הזאת של כאילו... גם מי שעשה את זה לא מבין כל כך מה... הוא לא, הוא מצייר בתלת. הוא לא באמת יודע, הוא לא יכול פה לצייר. אבל מבחינתו הפריסה היא מקסימלית. עכשיו אין פה כמעט שום חלל ריק. זה די מדהים. גם זה,
דחוס מאוד, יש פה איזה חרב אני רואה, איזשהו נכון, חלק של הסכין, וזה מוביל אותנו לדברים כמו זה, אנחנו נדבר על זה עוד שנייה, כמו זה, כמו זה, כמו זה, מעולה, אוסי יופי שם, צריך לזכור את החיפוש הזה. אוקיי, אז הנה איזושהי דמות חמודה, ניצול נורא יפה, המון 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 חלקים, הנה החיוך שלו, אוקיי? משקפיים, איפשהו פה אני משאר. אז שנייה, אנחנו נדבר על זה, בדיוק. למה אובייקטים שהם... אנחנו נדבר, עוד רגע אנחנו נדבר על זה. למה אובייקטים שהם, נגיד, כמו המשקפיים שהם חלק מהדמות, אבל זה לא באמת מחובר לדמות, למה זה לא... נמצא בתוך UV נפרד. זה בדיוק משהו שאל. כן, אנחנו לא תמיד יכולים. אם יש לך טנק, הוא מוקם מיליון חלקים. אבל אני חושב, אנחנו רוצים מודל של טנק, לא משנה כמה חלקים יש בו, אבל שיש לו טקסטורה אחת. אתה תכניס הכל שם. בסדר? אוקיי. זה לא משהו שאל. זה בדיוק אותו דבר. הוא רוצה להכניס את זה ב... בכמה מפות. אוקיי. זה עכשיו. לא משנה. טוב, אחד הדברים הנוספים שאנחנו, אז ראינו שאפשר לחתוך את המודל להרבה חלקים, ויותר מזה, אפשר לעוות את החלקים כדי שיהיה לנו קל יותר לצייר עליהם. שימו לב שאנחנו עוד תמיד שמנו בריגל הזאת מלמעלה למטה, אבל זאת היא הפוכה. מה שאומר שאם אנחנו נבוא ונצייר על זה, זה קצת כאילו יהיה לנו בעיה. מה שאנחנו צריכים לעשות לפעמים כשהנוחות שלנו זה לוודא שהכל זורם בכיוון הנכון, נגיד אם יש לנו מודל של עץ. אפילו שהעץ הולך קצת ככה לפעמים, אנחנו נעדיף שהעץ יהיה איזשהו פס ישר בפריסה שלו, ושנוכל, נכון, בוואקום או בכל, עם האכבר אפילו לצייר עליו קווים נורא בקלות. לעומת זאת, אם העץ יהיה ביובי פרוס בצורה עקומה, אז אנחנו נצטרך משהו בחוץ. כמו לעשות דבר כזה, וזה יהיה נורא קשה. רגע, יניר. יהיה רגע יניר, כן. רגע, אנחנו נגיע לזה עוד שנייה אחת, תאמין, אתה תלמד הכל, ואז אתה תשאל אם לא הבנת. אחד הטכניקות חבר, אחד הטכניקות הנוספות שאפשר לעשות בשביל לחסוך ביובי, וזה מה שגיליתם, זה באמת לשים דברים אחד על השני. לדוגמה, אם עכשיו יש לי דמות, בוא נעשה סימולציה, הנה יש לי דמות, והיא פרוסה, יש לה פריסת יובי, אז יש פה את הגוף, הנה, יש פה חזה וריבועים, ופה יש גב עם טוסיק וחמות ושתי גומות בוטבוק, ויש ידיים ורגליים, אוקיי? וכפות ידיים וכפות רגליים. ופנים. אז הפנים כרגע תופסות שטח מסוים שהוא בסדר בטקסטורה. די חמור. אבל מה אם אני אומר וואלה? סליחה. מה אם אני אומר וואלה? לי יש דמות, והדמות היא סימטרית לחלוטין. אוקיי, הדמות היא לחלוטין סימטרית או רפקטיבית, לא משנה מה. ואני אומר, הייתי רוצה לתת עוד רזולוציה לפנים. נכון שלפנים יהיה יותר פיקסלים. אבל בלי להגדיל את המפה שלי. אחד הדברים שאני יכול לעשות זה פשוט לקחת חצי מהפנים, נכון? כי היא סימטרית, ופשוט לתת טקסטורה רק לחצי, ואת החצי שני לשים מתחתיו. אתה יכול בעצם לעשות ככה לכל דבר, כאילו... בדיוק, יפה מאוד. ואז כל דבר הזה הופך להיות גרסה הרבה הרבה יותר יעילה בהרבה מאוד מקרים. לדוגמה, הגוף יכול להיות חצי מהגוף. הגוף לא עשית. נכון? הגב יהיה חצי מהגב, זה רק טוסיק אחד עם בונדלי אחד, אוקיי? זה יהיה רגל אחת, יד אחת, כף יד אחת, כף רגל אחת, וכל זה יכול להיות חצי פנים. זה הרבה יותר יעיל מזה, אוקיי? בלי לשנות הרזולוציה של המפה, אנחנו הכפלנו את הרזולוציה של כל הדמות. כולם בסדר עם זה? מעולה. אז זה טריקים שאפשר בעיקר מאוד... בלורז, ובעיקר בדמויות שלא תשימו לב שהן סימטריות. לדוגמה, מסכם עכשיו, טמפל רן לדוגמה, נכון? דמות נורא קטנה רצה לך על האייפון, לאף אחד לא אכפת שיש לו פה נקודת חן ופה לא. אוקיי? בניר, נגיד, אי אפשר לעשות דברים כאלה. ניר דמות שהיא לא סימטרית בטקסטורה, ולכן אנחנו צריכים לעשות פריסה אחרת. שאלות? נדע.
מה הכוונה גם שזה דברים סימטריים אבל גם שהם משוכפלים? בוא נניח ולדמות שלכם יש חלקים שהם חלקים שחוזרים על עצמם. בוא נלך לדוגמה פשוטה. קוצים, ברגים, טליונים, מדליונים כאלה של אבירים. אז יש לי מדליון, הנה מדליון, לניסטר, הנה אריה. מעולה. ויש לו כזה שרשרת של מלא כאלה. אז מה, אני עכשיו אתחיל, יהיה לי פריסה, ובפריסה הזאת יהיה לי... לא. אני שם אחד כזה, אוקיי? ואת כולם שם עליו. נורא נורא פשוט. אני יכול תמיד אחרי זה להוסיף מפות פרוצדורליות של נויז או משהו בשביל קצת שיהיה קצת איזשהו הבדלים, אבל לא יותר מזה. אז תצטרף לפרוס עוד מפה? לא, יש נויז שהוא לפי 3D, לפי מיקום בחלל, ואז יכול גם לעבוד. אתם תראו שבטקסטורות במאיה כשתתקדמו, אתם תראו שיש נגיד נויז ויש נויז 3D. וזה פשוט, זה לא רק טקסטורה של נויז, אלא מטקסטורה של נויז לפי מיקום, אז לא שכל דבר יקבל משהו אחר. צד שני, חשוב אבל, זה טוב מה שאמרת, אם הדמות הזאת היא לתמונה, זה עובד. אבל אם הדמות הזאת תזוז, אז הנויז שלה יזוז, ככל שתזוז בחלל, זה יראה מוזר כזה. אז זה לדוגמה איזשהו טליון. אבל יש עוד דברים שיכולים להיות. סתם לדוגמה, בואו נניח עץ. יש לכם עץ, על העץ הזה יש משהו כמו 50,000 עלים. אתם לא רוצים שזה ייראה כמו אותו עלי. מצד שני, אתם לא רוצים שהטקסטורה שלכם תראה ככה. נכון? וזה יהיה קטסטרופה. מה עושים? מכינים 10 עלים, 5 עלים, 4 עלים. אוקיי? נגיד כזה. כל העלים של העץ, כולם מתחלקים לזה. אז פה יהיה איזה 10,000 עלים, פה יהיה איזה... ואת זה לצייר זה כבר לא בעיה. ואף אחד לא יראה 10 עלים שונים בכל מיני זוויות שונות וזה, אף אחד לא ישים לב שיש רק 10 עלים. אתם בטוח לא שימו לב, בטח לא. איך בכלל בוחרים את העלים הספציפיים? אתה משכפל, לא, אתה מכין את 10 עלים הראשונים, ואתה משכפל אותם על העץ, אתה משכפל. אינסטנסים בעצם? הם בעצם יכולים להיות, אגב, אינסטנסים ואתה יכול גם לשנות את המודל אם אתה רוצה, אבל לא חובה. פשוט יכול להיות, אתה יודע, יש לי 10 עלים ואני אותם מפזר. אז זה דוגמה נוספת. דוגמה נוספת זה אפילו משהו יותר קיצוני. אם ניקח משהו שהוא אפילו לא אובייקט מפרדים, אלא אובייקט אחד של רפטטיבי. לדוגמה, שריון קסקסים. צמיג שלו. צמיג שלו אותו. נכון, יש לו מין תבנית כזאת שנראית ככה נגיד, ככה. סתם אני ממציא. הנה ככה וככה. נכון, וזה חוזר על הצמיג, מסביב לכל הצמיג. איזה 20 פעם. לא יודע, 10 פעמים. מעולה. איך הצמיג הזה בעצם בנוי? הצמיג הזה בנוי, נכון? הוא בעצם צילינדר, הנה כזה, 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 נכון? מין צילינדר שכזה. אני יכול לחתוך את היובי שלו במקום שיהפוך להיות פריסה אחת ארוכה. נכון? זאת פריסה, הפריסה של זה, חותכים פה אחד, ואז זה הופך להיות ככה. אתם מסכימים? מישהו... אלא. אני יכול לפרוס את זה אחרת, לפרוס את זה בעצם קוביות. אמרנו, יש קצת יותר חיתוכים. המון המון קוביות. לוודא שהם אחת על השנייה, אוקיי? ואז בעצם בכל אחת מהם יהיה פעם אחת את זה, וזהו. אז במקום שתהיה לי טקסטורה של צמיג שנראית ככה... כל הצמיג, כן? ואז זה מתפפל. כן? אבל יצא את זה. אני יכול פעם אחת, בעצם יהיה לי פריסת היובי של האוטו, פה כל האוטו, אוטו, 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 חלונות, דברים, ופה יהיה פס קטן, אוקיי? פס קטן שהוא נגיד לא הרבה פיקסלים, אבל מספיק. הוא לא תופס הרבה מקום, והוא בעצם רק תמונה אחת כזאת, אפורה, עם התבנית של הצמיג. וכל הצמיגים, כל הפוליגונים שלהם, פשוט אחת על גבי השני פה. ואז הם מקבלים ממש צמיגים עם כל הטקסטורה, בלי יותר מדי מאמץ. כולם מבינים את הרעיון הזה? אתה יכול להראות איך הם יישבו בסופו של דבר אחד על השני בפריסה עצמה? איך הם יישבו? אחד על השני. שואלת איך לעשות את זה כאילו? איך לעשות את זה שהם יישבו אחד על השני? להזיז את זה אחד על השני. אז אם יש לי 10,000 פעלים, זה סתם 10,000 פעם. את מה? אם יש לי 10,000 פעלים. לא, אבל זה יהיה באינסטה. לא, אם יש לי 10,000 פעלים ויש לך נגיד אחד את 4 סוגי עלים, תכין את הארבע הראשונים, תשכפל אותם. אל תעשה את העלים ואז תעשה את כולם יובי. אני רוצה עכשיו לעשות לו מספיק. לא טוב. נדלתי עץ עם עלים.
מידלת העץ עם הליל. רוצה לצבוע אותו. רוצה לצבוע אותו. הייתי שמח אם לפני שמידלת את העלים, היית עושה 4-5 סוגי עלים, עם UV, ואז שם אותם על העץ. כן? בסדר, זה הגיוני? קרם מדהם, לעשות היובי, ואז להתחיל לשכפל. זה מחשבה נכונה, זאת אומרת, ברור שאתה יכול בכיף שלך לעשות עץ והוא יאפור וזה, ואז אמר, טוב, יובי. בזה, כאילו, זה יהיה בזה. היה לנו פה סטודנט בדיוק שעשה רובוט עם קאבל, ולקאבל עד לפנים סיבים אופטיים, הסיבים אופטיים יש להם כזה, אבל הוא היה צריך פשוט לפרוס לכל הצילינדרים האלה את היובי. אמרנו לו, למה לא מראש לא הכנת פשוט אחד, פרסת אותו, ואז שכפלת את כל הדבר הזה. מה, הוא לא היה בשיעור הזה? הוא היה, הוא שכח, הוא לא חשב. זה מה שאני למד, זה מה אני אמור לי. עוד פעם, עדיף לעשות, לפרוס, ואז... אם יש לך משהו משוכפל מלא, כיסא, משוכפל מלא פעמים בכיתה, אז מה עדיף לך לעשות? להכין כיסא אחד, לפרוס אותו, לעשות לו טקסטורה, ואז לשכפל, או למדל את כל הכיתה, את כל הכיסאות, ואז אחד אחד לפרוס את היובי, ואחד אחד, ברור שעדיף לשכפל. כל דבר. או אינסטנסים. תמיד אפשר להחליף אחרי. במקרה של כיסאות, כן. במקרה של 50,000 עלים... כן, פחות. יש פלאגינים שעושים את זה, שהם מזהים שזה אותו מודל, ואז הם יכולים כאילו להפוך אותם לאינסטנסים. אפילו שלא עשית את זה אינסטנס. לא, אתה כשאתה עושה... אבל זה פלאגין. כשאתה עושה את זמן, איך באמת עובד? בדיוק כמו שאמרתי. מה? יש כלי שמשכים פרקות ברנדום כאילו, יפה? א', יש. ב', אתה יכול להכין... אם אתה רוצה שזה לא יהיה רנדום, אז אתה מכין ענף קטן, נכון? או 3-4 סוגים של ענפים. לא מצליח. אתה מכין 3-4 סוגים של עלים. אתה מכין 3-4 סוגים של ענפים. ואז אתה יחבר אותם לאיזה 5 סוגים של ענפים קטנים. ואז אתה לוקח את הענפים הקטנים ומהם בונה ענף גדול יותר. ואז אותו סוג של גודל ענף, רק קצת שונה. ואז עוד אחד קצת שונה. אז אותם אתה שם על גזע עץ, כל מיני זוויות. נכון? אבל כשאני משפל, אני צריך לראות שיש לו יובי. זה מה שעשיתי 3 שנים כמעט. יש תוכנות שעושות עצים, לא? מה זה? יש תוכנות שעושות עצים. כן, כולם הבינו את הרעיון? כאילו, כן, יש לכם העלים. ואז אתם מכינים כאילו סוג של כזה אחד. כל אחד למדל עלה, לא הבנתי. עשיתי למדל עץ, עכשיו אני לא רוצה. חבר'ה, שנייה, ואז אתם מכינים כזה אחד, כן? ואז אתם מכינים אחד קצת יותר גדול, ושמים עליו כאלה. מה זה, דרקון? לא. כאלה, ואז אתם לוקחים אחד יותר גדול ושמים עליו את אלה, ואז את זה אתם שכפלים על העץ מלא פעם. משהו דחוף? ברגיל. ביי. טוב, אז זה עונה לך עכשיו. מה יש לך? חמצים עשיתי, זה נורא. למה עשיתי עצים? צריך עצים, זאת אומרת, למה עשיתי עצים? אבל יש תוכנה לעצים. לא, אבל אתה... אוקיי, תוכנה לעצים, א', נראה כמו משהו שתוכנה של עצים עשתה. ב', זה יוצא עץ שהוא מתיימר להיות ריאליסטי, אבל אתה עושה סרט של פיקסאר. אתה רוצה עץ שהוא מהסגנון שהארדירקטור עשה, ואין תוכנה שעושה כזה. טוב, שאלות, על יובי. כשאני אחזור הולך פה עושים יובי? זה יהיה נחמד. זה יהיה נחמד. מה זה, אז מה? הראית שעורים בפנים, נכון? הראיתי שעורים בפנים. היה שם בית כזה? והיה שם בית כזה. עמודי חשמל. כן. כמה אתה עובד? היום אתה חזר חיים. אני חושב. כן. תמשיך, תדבר. לא, אז מה, איך עושה כאילו יובי לכל הבית? כן. הוא עושה זרק חומר. מה זה זרק חומר? מה יש חומר עץ יפה? אני מאמין שהוא מידן את הכל, ואז עושה... עכשיו בא לתאר את זה פעמיים. זה בטח עכשיו בא לתאר את זה פעמיים. מלא פעמים. איזה בית. זה חלונות של הבית. זה עבודה. אין, לא באת לקורס של לבוא ואיזה make pretty full. אין קיצורי דרך, תפסיקו לחפש קיצורי דרך, אני לא עונה לך יותר על קיצורי דרך, אין קיצורי דרך. זה עבודה קשה. זה עבודה קשה, והקיצור דרך הכי גדול זה קונטרול Z, מה שאין במציאות, קונטרול C וקונטרול V גם. זהו. טוב, חברים,
אני אכין גוף. כשאתה מראה, כשאתה פורס את זה, מה של מוצא גם יהיה מאוד... אתה עושה את זה על קובייה? אני אעשה את זה על כאילו איש. אם כאילו אפשר כאילו קצת להדגיש איפה בדיוק לפרוס את הדמות ו... כאילו לשבת קצת על היגיון כאילו איך... כן, כן, כן. אני עכשיו בוא ואני אפרוס את זה כדי כאילו בבית לבד ואני אצטרך להתמודד עם זה עם עצמי. נכון. אז כאילו, א', כבר דיברנו על זה, אבל ב', אני אחזור על זה עוד, חכו. בכלליות, תנו לשיעור, אתה תקבל את התשובה. אני נשבע לך שהם... אני אכריח אותך. או שאין בעיה. אוקיי, אז אני אמשיך. אנחנו נעשה ככה. אנחנו נעשה ככה. ואנחנו נעשה... זה. מה אתה עושה? אני עושה איש. ואז יהיה דרקון. כן, זה... נהדר, ספיר את מה שרציתי שיקרה. אתה עושה את זה מחדש כאילו? אני מראה לכם את הבסיס. זה אותו איש, אגב, שאנחנו עשינו, by the way, כן? זה ממש the same model. ככה. פה. ככה. מלא. ואנחנו נעשה לו שמוז. איש. סבב. כן, אותה טופולוגיה כמו שאנחנו עשינו, רק קצת... קצת, כן, שונה בצורה. אבל אגב, זה די ממחיש, כן? טופולוגיה זה לא האישו. זה לא האיש הוא. מודל טוב זה לאו דווקא מודל שטופולוגיה שלו טובה. זה חלק כמובן חשוב מאוד, אני לא מזלזל בזה. אבל אף אחד לא יעסיק אתכם כי יש לכם טופולוגיה טובה על מודל מכוער. וההפך, אם יש לכם מודל מאוד יפה עם טופולוגיה בינונית, יש מצב שיעסיקו אתכם. סבב. בואו נעשה לו פריסת UV, בואו נחבר לו את האמצע שיהיה מחובר. ככה, ככה, ומרג' וקונפורם וסופט. איש, מעולה. אני בא אל הפרונט, ואני קודם כל יוצר לו יובי, איזשהו יובי כללי, אוקיי? אז אני בוחר את הדמות, לוחץ Create יובי, ועושה Create יובי based on camera. היובי שיש לנו עכשיו לדמות שלנו, הוא לא פריסה, הוא פשוט צילום של הדמות. כולם זוכרים את החלק הזה? כן. אני צריך לחתוך, כמו חולצה, אני צריך לחתוך קודם כל את החלקים, ואז לחתוך את התפרים, ואז פשוט לפרוס. זה שלושת השלבים. ליצור את היובי, לחתוך ולפרוס. אז בואו נחתוך את הדמות, אני אחתוך את זה בידיים. הנה. אני אחתוך את זה כאן, כאן, סליק. אני אחתוך שליק, אני יכול לחוץ פה על הכפתור הזה של לראות איפה חתכתי. גם את אותם צילינדרים שיצרתי אני צריך לחתוך בסופו של יום, אז אני יכול ממש לבחור, אני אבחר נגיד את זה. בואו נוריד לו את הקצוות, זה יקל עלינו. נכון, זה כאילו המוות, זה כאילו...
אוקיי, אז בואו נעשה דבר כזה, חיתוך, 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 כן, יש לנו ידיים, ויש לנו רגליים. הנה הגוף והצוואר והראש, בואו נפריד את הראש של הדמות, אז אנחנו נעשה ככה וככה. זה עוד לא פרסנו, רק גזרתי, לקחתי חולצה, רק גזרתי אותה, עוד לא גיהצתי. למינו שזה לקחת בגד, נכון, לוקחים, קודם כל שמים אותו לשולחן, גוזרים, ואז מגעצים את החלקים. תמיד. אני יוצר בלגזור, כשאין לי כוח לגייץ וזה, פשוט אני לוקח את הבגד וגוזר אותו. מה, זה כמו הקופסה הזאת עם המשהו הרקוב שאתה מרים מהמקרר ואז אתה אומר... כן, בול. אני לא אשטוף את זה. אני לא אשטוף את זה. ויש פעם בכמה זמן אתה גם משקר לעצמך, נכון? יש את הרגע הזה שאתה אומר... אני אוכל את זה, אני אשאיר את זה במקרר. רק מסביב. אני אוכל את זה מתישהו. לא, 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 יש את זה, יש את ה... טוב, אני אשטוף את זה. וזה כאילו, זה גם ריח שלא יוצא לך מאף שלושה ימים כאילו. נורא. כן, אוקיי. אז הנה הראש, הגוף, בואו נחצה את הגוף גם, בואו נעשה בגב את החיתוך. נגיד את זה בסגנון הזה, באמצע הגב. כך. מעולה. אז חתכנו את הדמות, ועכשיו אנחנו פורסים את זה, נגע הציב. זה לא מגיע לרגל. זה מגיע שלא. כל הכבוד לכם. בדקת את הערנות שלו. ערנות מפסעה ברמה גבוהה. ליאב חינך אתכם כברות. אוקיי, עכשיו בואו נפרוס אותם. אז כל דבר שאנחנו יודעים לפרוס כל הכל ככה, זה הוריזונטל. כל דבר שככה, זה ורטיקל. אוקיי? אז אנחנו נעשה unfold, וזה יהיה קודם כל הוריזונטל, ואז ורטיקל. זה יהיה קודם כל ורטיקל, ואז הוריזונטל. של ורטיקל הוריזונטל בעצם אפשר למחוק הכל הכל יהיה פיקס הנה זה הפנים שאלה כן הפריסה של ה-UV זה מתחש בעצם רק רק בעולם של ה-UV רק בריבוע הימני העליון, נכון? כן, רק פה אז מכל ששמת את הצ'קרס ראיתי שהיו רגעים שבאים אנחנו נגיע גם לזה אתה בסדר, השאלה שלך חכמות מאוד אני צריך להסיק לשאול אותה לא, לא, אתה... הם בסדר נשאל את השאלה הזאת, או שלושת המשאלה לא, באמת, שאלות חכמות והם בסדר פשוט באמת אנחנו נענה על זה, תדע אז הנה פרסנו את הגוף, שאלות עד לפה לא, לפעמים צריך לעשות, כמו שאמרנו, גם כל מיני סמודים ורילקסים אז אפשר לבחור אזור מסוים, אפשר לעשות פה עם ה-unfold והרילקס או עם הכלי הזה פה, שעושה unfold ורילקס אחרים כן, כאלה, וזה נורא נחמד. מעולה. אז יש לנו את כל זה. בואו נסדר אותם, אפשר לסדר את זה ידנית, אפשר לומר למאיה לעשות את זה בשבילנו, זה תמיד יוצא מחורבן. יש, אגב, תוכנות שעושות את זה מדהים. הן מסדרות את זה כאילו בצורה שאתה אומר, בונה, שנים הייתי יכול לשבת וזה לא היה מגיע לכזאת רמה של צמצום. מאיה זאת לא אחת מהתוכנות האלה. אבל נגיד אני הייתי עושה משהו בסגנון הזה, כשהראש הוא הכי חשוב. זה יהיה סבבה. הראש הוא הכי חשוב. בואו נעשה אפילו משהו יותר מעניין. אנחנו ניקח רק את הפנים של הדמות כאילו, שזה... כאילו זה. הפנים זה יהיה החלק הכי חשוב עכשיו. את רוב השטח הנה וכל האזור הזה הוא כמובן לא מעניין אף אחד והוא יהיה פה אז הנה ניצול הרבה יותר טוב של החלל כשהפנים זה מרכז העניינים ואפילו אפשר סתם בשביל ההדגמה זה גם חרוב וזה גם זה נכון הנה נעשה לו פה
כמו... תסתי אנפולד שוב, כדי שיראו אותם. תעשה נשמע כמו זה. זה נכון, זה בדיוק מה שהוא אמר גם. איך עשית את זה? איזה? שטנפולד, שטנפולד, יפול, אני מקלי ה... כן, אני מקלי הזה. הכלי של ה... פה, שיש לך כזה שאתה גורר. גורר... הוא בסדר, לדברים קטנים הוא מאוד מהיר ונחמד. אז הנה פריסה מאוד איכותית, מאוד יעילה ומאוד נחמדה. מעולה. בואו ננצל את זה בשביל ההדגמה הבאה. לא, בואו נסביר את ההיגיון ואז נעשה את ההדגמה הבאה, וזה עונה לשאלה הראשונה שלך. החוקים. אז כשאנחנו פורסים UV, השאיפה שלנו שסתמית זה שאיפות. זה אף פעם לא יתממש בלתי אפשרי להשיג את כל... הם סותרים אחד את השם. זה תמיד טרייד-אוף. אבל אנחנו צריכים להחליט, שמגיע אליך לקוח, אומר, רוצה שזה יהיה מושלם, מדהים ברזולוציה, כאילו צריך לומר לו, בוא, מה חשוב לך? ואנחנו כאנשי מקצוע צריכים לדעת מה חשוב לנו, כדי שאנחנו נוכל לתת את השירות הכי טוב. אז, קודם כל אנחנו רוצים כמה שפחות חלקים, כי יהיה לנו יותר קל לעבוד, נכון? זה אומר כמה שפחות חיתוכים, אוקיי? שני אלה עובדים אחד עם השני. אבל מצד שני, כמו שאמרנו, כמה שפחות חיתוכים, ראינו, זה נראה כמו מין גוש אחד, זה נורא נחמד, ברור, אנחנו מבינים מה הדמות נורא בקלות. מצד שני, זה לא מנצל טוב את החלל, וזה בעייתי בהרבה דברים. זה המון עיוותים גם. עכשיו, השלישי, כמה שפחות עיוותים. כמה שפחות. כמה שפחות עיוותים. כמה שפחות עיוותים, הכוונה שאם עכשיו אני פורס את הפנים, אני לא רוצה שהיו ויהיה מרוח, כדי שכשאני עושה נקודה בטקסטורה, זה באמת ייראה כמו נקודה על המודל. אם היו ויהיה מעוות, אז נקודה על הטקסטורה יכולה פתאום להימתח ולהיראות מוזר. אז אנחנו רוצים כמה שפחות עיוותים. שוב, דיברנו על זה עם הגלובוס, אם אתם זוכרים. אתם, אף אחד מאיתנו, בחיים, לא ראה מפה שטוחה של כדור הארץ, נכונה. כי אין דבר כזה, זה לא יכול להיות, אתה לא יכול להציג כדור בצורה שטוחה, בלי להוות אותו. כולם מצליחים להבין את הקונספט הזה? מה זה עיוותים? עיוותים כאילו ב... ביוב יש את זה לגוף, נכון? נכון, מלא עיוותים. אז זה עיוות נחשב מה שעשית? בוודאי. כל פעם שאתה לוקח מודל שותף ממדים, אתה מותח אותו בדיוק. למה עשית את זה כאילו? עדיף אולי לא לעשות כאילו? עדיף לא לעשות אם אפשר, או לפעמים מצד שני זה עוזר לי מאוד, נכון? עכשיו יהיה לי נורא קל לצייר פסים על החולצה, יהיה לי נורא קל עכשיו לסדר אותם יפה. אז צריך להתחשב בזה שהם נהיו יותר קטנים? כן, אני כאילו עושה טרייד אוף, אני מעדיף לעבד אותם טיפה כדי שאני אוכל לסדר אותם טוב יותר, נגיד. ואז כאילו אתה עושה בפוטושופ, ואם לא עושה טוב אתה עוזר שוב כאילו ואתה כזה מנחש? אפשר גם ב... זה יברש, זה ברור, זה יברש. לא, ומנחש מה אני מנחש, לא הבנתי. את ה... אם יש עיוות או אין עיוות? כן, כאילו, אתה לא, לרוב אתה מתחיל, א' באמת זיברש, אבל בלי שום קשר, אתה לרוב עושה טקסטורה בסיסית, רואה את הבעיות, אתה לא כאילו משקיע עכשיו 20 שעות בטקסטורה, בודק את הפעם ראשונה המודל, אתה עושה איזה 10 דקות משהו, רואה איך זה נראה, אם זוכרים גם הניר, איך התחלנו, אמרנו, אני אקרין את הפנים שלו על הדמות, נראה מה יוצא לי, ומשם אני אתקדם. לא משנה, גם בזה, אתה יכול לשים את התמונה, לראות מה קורה, לסדר אותה, נכון? לא צריך לעבוד שעות ורק אז לבדוק איך זה יושב. מעולה. אוקיי, אז אמרנו עיוותים, כמה שפחות, סליחה, לוודא שהחיתוכים הם כמה שיותר מוסתרים. זה אומר שאם אני עכשיו חותך את היד של הדמות שלנו, אני לא אחתוך את החיתוך פה, כי זה המקום שאנחנו רואים כל הזמן, וכנראה גם לא באזור הזה, כלומר, הוא עושה ככה וככה וזה, אבל את האזור הזה... אנחנו כמעט ואף פעם לא רואים לאף, גם השמש לא ראה אותו אף פעם, זה לכולנו זה יותר לבן. אז האזור הזה, כן, האזור של מורות להיסטוריה, כן, זה הכינוי של המקום. מה לעשות ככה? בדיוק, זה. זה הדגמה טובה. אבל כן, שעושות ככה במפות. כן, ראית פעם מורה להיסטוריה אפה? כמו אוזניים של פיל. זה האזור... פה נמרח כל הגיר, כן, כן. קוראים לזה מלך פלפל. המלך פלפל, גמרי. הנה, ככה, הנה, ככה. זה לא מרשים כל כך אצלי. לא. אני לא מורה להיסטוריה. ברגע שאני מדבר אתכם היסטוריה זה יקרה. משום מה לנשים יש את האזור הזה... זה לא משום מה, לנשים חוץ מ... לנשים בכלליות יש... הרבה יותר, עוד שכבה, יש הרבה יותר שומן מגברים. פיזית יש יותר שומן. ולגברים יש יותר שרירים, אז יותר קל לנו לשרוף שומן. אז זה מטרייד אוף, בגלל זה כאילו תראה את זה יותר אצל נשים. אתם לא ספסימנים. אחד אצל מורות להיסטוריה.
אתם כל אחת, יחד שתיכן זה אישה אחת. מעולה. זאת אומרת, כזה, ממש כזה, מה הוא מדבר? מה הוא מדבר? אוקיי. יצאתי מזה, הצלחתי. זה היה לי פחד עמוק בלב. אוקיי, אז החיתוך פה הוא חיתוך מאוד חכם, אבל אנחנו מגיעים לכף יד, אז בכף יד אנחנו לא נרצה פה ולא נרצה פה, אנחנו נרצה שהחיתוך יהיה במקום נסתר, אבל הנסתר של הכף יד הוא לא באמת נסתר, אבל הוא המקום הכי טוב, זה הפשרה הכי טובה. גם בראש, נכון? מאחורי הקו שיער. בגב, בוא נגיד איך אנחנו עושים את המשחק טמפל רן. אז בטמפל רן אנחנו לא נרצה לחתוך את היובי בגב, אנחנו דווקא נרצה לחתוך את היובי מקדימה, או בצדדים. אז יש כל מיני טרייד-אופים. נכון, במשחק שיש דמות הולכת עם מרובב, אנחנו מסתכלים מאחוריה. נכון, אז רואים את הגב כל הזמן, 90% במשחק, רואים את הגב. אגב, במשחקים האלה, הם מדלים, כאילו, עושים את הקצורה? כן, לרוב, יש הרבה קטעים שהוא מת, או שרואים אותו עושה משהו. זה יכול לעשות בעיות, כאילו, אם רואים את הקו תפר? מה שעבר? זה מה? אמרת שעדיף שלא יראו את התפר. הקו תפר הוא מקום שמועד לפורנות. יכול לקרות שם בעיות. לא יקרה בעיה באמצע הטקסטורה, לא יקרה פה כלום. אבל פה יכול לקרות משהו. תשוב, אתם מבינים למה קורות בעיות בזה? אני אסביר שוב. להסביר? למה יש בעיות בקווי תפר? זה ככה. היובי, נכון? ליובי אין פיקסלים. אני יכול להתקרב ליובי. כמה שאני רוצה. הוא וקטורי? כן. אוקיי, היובי זה קו אינסופי עם אינסוף נקודות עליו. זה הקו של היובי. אבל הטקסטורה שלנו, אוקיי, היא פיקסלית. אז תמיד יהיה דבר כזה. זה אומר שהיובי אף פעם לא באמת יכול לקרוא קו. עכשיו, ככל שהרזולוציה של הטקסטורה שלנו תהיה יותר גבוהה, ככה היא באמת תוכל לשבת פיקס על הקו. קיצור, אוקיי, אין שום בעיה. לא, יש בעיה. גם? דבר נוסף שיש זה שאיך הוא קובע מה הוא קורא, איך המחשב קובע איפה הוא דוגם את הזה. לכל תוכנה יש את הדגימה שלה. אז חבר'ה, תהיו איתי. אז יכול להיות שבמאיה נגיד, מודל מסוים לא יהיה עם בעיה בסים, אבל מקס דוגם את הצבע בצורה אחרת, ודווקא במקס כן יהיה סים באותו מודל. אותו מודל בתוכנה אחת יכול להיות מצב שלא יהיה שום בעיה ובתוכנה אחרת כן תהיה בעיה. זה לא קשור למנוע רינדור? זה גם קשור למנוע רינדור. כאילו, זה גם קשור לאיך הוא קורא את היום. לא, אם אתה תנדר ב-V-Ray, במאיה ובמקס, זה לא אמור... בהרבה דברים כן, לאו דווקא בזה. יכול להיות שבזה לא. בכלליות, יש הבדלים בתוכנות. יש מודלים שאתה לוקח לתוכנה אחרת, פתאום יש חסים, אתה לא יודע למה, וזה בגלל איך שהוא קורא את היום. אוקיי? שוב, זה, תמיד זה פשרה, זה תמיד אי אפשר, על קו אינסופי, שם קו סופי עם נקודות מסוימות, הוא יראה נקודות, זה יראה עם נקודות. זה הגיוני. טוב. לחיים. מעולה. אז דיברנו על זה, ואחרון, ניצול מקסימלי של מקום. אין מה להסביר, אנחנו רוצים למלא את החלל כמה שיותר. שוב, פשרות, אל תתחילו לי עכשיו לעשות דברים כמו זה. אלף, יש אנשים שעושים את זה, כן? כל מיני כאלו. אל תהיו כאלה. כן, זהו. אגב, בדיוק, זה בדיוק הנקודה. תמיד אפשר לעשות ככה. בדיוק, זה בדיוק העניין. וכאילו, אני יכול להמשיך ככה כל הזמן. אתם מבינים? אגב, במצב כזה, במפה הזה... כבר זה יפלוש אחד לשני, הם כבר יפלשו. כי הפיקסלים יותר גדולים מהפער הזה. אוקיי, הבנתם עכשיו מה זה דליפה של זה? נהדר, יפה מאוד. זה מה שסינים עושים. מעולה. אוקיי. צעקת באמצע. כן, זה היה מעניין, זה היה... הייתה את השאלה השנייה שלך. רגע, שאלת עוד שאלה, אמרתי לך שאני אענה לך, ועכשיו אני כאילו... בצ'קרס. צ'קרס, מעולה, סבב. זה יהיה אחרי הסקה. שנהנים, נכון? יפה מאוד. צאו להפסקה. The best way to interpret this is via a theory of compensation. We're all a bit unbalanced inside and get attracted to styles in the world
that promise to compensate us for the things that we're lacking within. So, for example, people who feel chaotic, undisciplined and cluttered inside are liable to be very drawn to interiors that are serene, pure and poised. Equally, people who are very exposed to and oppressed by the brutal tempo of modern life, with its excessive brutality, precision and technological awe, are likely to be drawn to styles that speak of the rustic, the natural and the cosily shabby. Now that might be an explanation for taste, but what about bad taste? What singles out instances of bad taste is excess in some direction or another. Bad taste is a massive overcompensation, which has been generated by a sharp shortfall in some area or another. It's a response to a psychological or physical trauma. So, for example, the Russians and the Saudis have over the years developed a reputation for spectacularly bad, as in gaudy and over-the-top taste, a pumped-up version of Versailles in Riyadh or Moscow. This isn't, in a sense, surprising. A century of extreme deprivation under communism and an eternity of eking out a living in the barren deserts of Saudi Arabia have created understandably desperate desires for compensation, which have evidently rather overshot their mark. Or think of sentimental bad taste, the kind where there are gnomes in the front gardens and gaudy and sickly sweet trinkets inside. This is a style frequently favoured by the less well-off in society, people whose working lives are humiliating, back-breaking, and the very opposite of welcoming or tender. It should be no wonder that these unfortunates might therefore be in the mood for something counterbalancingly sweet at home. In every instance of bad taste, we're looking at the over-eager embracing of a good quality, like sweetness, freedom, fun, or prosperity, that was once in a very short supply. Bad taste often sickens people, but once one understands its origins, it starts to seem unduly harsh to judge like this. We can all understand that if a person is starving, they might eagerly eat things which in less desperate situations they'd obviously reject, and that in their desperation their manners might take a back seat. It's not at all pretty, but we never blame them, because we know why they're stuffing themselves with such haste. We should apply similar tact when confronted with unfortunate tastes in design. What's bad in bad taste isn't the person, but the prior trauma which they're seeking to compensate for through their decor. There's no point in mocking or offering lectures about art history. The problem isn't a lack of information, it's a trauma created by a badly broken and unbalanced world. The solution to bad taste is therefore political. Good taste comes about when people feel appreciated, when there's enough to go around, and when there's an economy which doesn't routinely humiliate and abase its workers. To make good taste more widespread, what matters above all are efforts to diminish the desperate lives in which lapses of taste invariably have their origins. I don't like a lot of food. למי זה חפר בשכל בקטע כאילו? לי. מה כאילו מעביר את קורס גסאגר? מה זה? יש עשו את פרמי פרדוקס? לא, מה אמרת לפני? קורס גסאגר. קורס, כן, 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 אלה עם האנימציה גם. כן, כן, אותו רעיון. הערוץ הזה הרבה יותר פילוסופי, הוא ממש ככה, יש... הרצאה של רבע שעה על אפלטון, כאילו, זה ממש נחמד, שפה לראות. זה מדבר על הרבה דברים שאנחנו מדברים עליהם, אבל הסיבה שהראיתי את זה, הסיבה שזה עלה, דיברנו על זה בהפסקה, אבל יש איזשהו נטייה הרבה סטודנטים לומר לי, וזה מה שגרם לי גם למצוא את הערוץ הזה. יש לך טעם לא? הפוך, לא. השאלה? זה הטעם שלך, זה הטעם שלי. עכשיו, בעיצוב זה לא נכון. זאת אומרת, בעיצוב זה ברור שאם אתה רוצה לעשות דרקון נחמד, אז הוא לא יהיה מלא בקוצים אדום עם דם נוטף. ואז אמר, זה הטעם שלי של נחמד. ברור לכולנו, ברור שזה לא נכון. מצד שני, אתה אומר, אוקיי, מתי באמת, הרי זה, אוקיי, זה לא טעם, אבל מתי באמת הטעם שלך נכנס? ואז מגיע איזשהו מצב שצריך להתחיל לקמת את זה. וטעם טוב וטעם רע זה דבר, לכולנו די ברור, נכון? כולנו מרגישים שלסעודים יש טעם רע, נכון? יש לך טעם גרוזיני, נכון? יש את האמרה הזאת. מה זה טעם גרוזיני? זה שכל הקירות שלך נראים פרחים, כל הפינות של החדרים עם כאלה מגבס כזה שעושה ככה, ומלא נברשות, במקום מנורות יש נברשות. ומלא שילובי צבעים. ובשבילם זה כאילו טעם טוב, הם אוהבים את זה.
ואז שם השאלה היא למה הם אוהבים את זה, כשכולם לא... שכולם חושבים שזה לא טוב. וזה מעניין, כי אומרים, התרבות שלהם יש בה חסך מאוד עמוק בדבר מסוים, הם אנשים נורא פשוטים, שעושים דברים נורא פשוטים, בצורה קיצונית, ולכן בצורה קיצונית הם רוצים להרגיש בצורה אחרת. אנחנו מרגישים את זה גם אצלנו פה בחברה שלנו, שכאילו הכי, אנשים הכי מדוקאים בחברה שלנו, ואנשים הכי חלשים בחברה שלנו, אז יהיה להם טבעות מזהב ומרצדס וזה, ודירה בפתח תקווה של חדר. אז זה כאילו, מה קורה? וזה זה, זה אותו פיצוי. אז זה מעניין, אז אם אתם מתקלים במה שמישהו אומר לכם אולי, זה מה שזה גם אני לחשוב, שיש לכם טעם רע, או צריך לחשוב על עצמך, בוא נניח ויש לי באמת טעם רע, למה יש לי טעם רע? וזה מעניין. אבל איך אתה יודע שיש לך טעם רע? מישהו אומר לך, לא, לא, לא. אנשים, כן, אם יש דעה רווחת שהדבר הזה לא... יש לי המון סביבים, כולם אומרים להם, זה לא יפה, תשנה את זה. הוא אומר, לא, זה טעמי, לא, זה הסטייל שלי. אולי זאת לא הדרך, אולי השאלה הנכונה זה, אוקיי, למה אני אוהב את זה? וזה מעניין. איפה החסך שלי? איפה החסך שלי? זה מעניין. ויש טעם רע שזה רק... למה קמתים? שמה? יש רק טעם רע שזה פשוט כאילו... נכון, אני לא בטוח שזה 100% נכון, אבל זה כיוון מאוד טוב להתחיל לפתור את הבעיה, לעומת אין פתרון. נגיד, המצב הזה של לומר, זה הטעם שלי, זה הטעם שלך, זה סוף של שיחה. וזה סוף של שיחה, וסוף של שיחה זה אף פעם לא טוב. יש איזשהו קטע שאנשים חושבים, אתה רק רוצה לנצח בשיחות, ואני כאילו, לא, אני רק רוצה לנהל את השיחה. כי לנהל את השיחה זה כיוון מסוים שאנחנו הולכים אליו, ולנצח זה כאילו סיימנו, אז זה הטעם שלי, זה הכי גרוע, זה כמו בוא נסכים שלא להסכים. זה סתם, זה כמו לומר ביי. אפשר לומר ביי וזהו. מה זה? אנשים טעם רע, ואני צא בזה, הם בדרך אנשים שלא אוהבים לשאול למה. נכון, אנחנו כולנו מסכימים שאנשים בחיים שלנו שאנחנו נדמיין שיש להם טעם רע, הם גם אנשים קצת חצופים יותר ומלאים בעצמם, זה בא יחד, אבל לא תמיד זה בא יחד. אני חושב שלכולנו יש טעם רע בדברים מסוימים, יש טעם רע בנעליים. סבב. רגע, חבר'ה, די. חבר'ה, די. אנחנו נחכה. מה, ממשיכים בשיעור? זה חלק מהשיעור. מסתבר שהיזמים או המזמינים אוהבים את זה. יש אנשים שאוהבים את הדברים. אני אסביר. אני אקח דווקא את סעודיה, דובאי, כדוגמה. הוא אמר, יש אדריכלים שעושים דברים שהם נורא מוגזמים, וזה כאילו בטעם רע, וזה כבר ברור שזה בטעם רע, אבל הם כאילו מתים עליהם. לא, די. ובסוף מגלים שהלקוח רוצה. יפה. אז מגיע לבחור בדובאי, שמוקף בנסיכים ונסיכות ומיליונרים, והוא גילה איזשהו נף, ויש לו עכשיו את הכסף לעשות את זה, ומה הוא בעצם בא ואומר? הוא אומר, אני מרגיש קטן ומסכן, וזה גם תרבות שמקדשת כבוד לפני הכל. בניגוד השוודים שהכבוד לא מניע אותם שיכבדו אותם או לא. אז בתרבות של כבוד, שאתה מרגיש שלא מכבדים אותך, זה מאוד ברור שמה שתרצה זה, אתה יכול לבנות פין ענק מזכוכית באמצע המדבר. זה כאילו מה שהוא אומר, נכון? ואז תמיד אפשר לצחוק על זה, שהוא אומר, לא רק זה, ואז אתה הולך לחנות של אנשים מהטייפ הזה. נכון? אז מה המוכר יגיד לך? זאת צפת, הבאנו מגרמניה, עץ איטלקי. אכפת לך אם זה עץ איטלקי, זה יכול שקר כל מה שהוא אומר, אין לך איך לבדוק, לא עושה, זה עץ איטלקי, זה לא מעניין אף אחד. אבל הם אומרים את השטויות, איזה ריפוד שהגיע משוויצריה, וזה הברגים האלה מיוחדים, זה לא מעניין אף אחד, אבל אתה רק, למה הם אומרים? אתם אומרים זה של להראות כמה שיש להם, כשבעצם אין להם, וזה מה שגרם לי נורא לאהוב את הסרטון הזה, כי אני ישר ראיתי כל הדוגמאות שיש לי בחיים, בהדריכלות, ברייטים, זה היה לי בדיוק עכשיו. של אנשים שאני אומר, זה כזה חוסר טעם, תיישב לי פיקס עם הכל. בגלל זה הראתי לך. אז תחשבו עם עצמכם. ואני ממליץ על הערוץ הזה. אני אשים, שנעבוד, אני אשים פילוסופיה. אני יודע. ואז יוצאים מריקוד. אני אעשה עוד משהו. כאומנים, אתם רוצים שתהיו להיות טובים יותר? זה ממשיך את מה שעצרנו, שעצרנו את השיחה. תעשירו את עצמכם. אז נגיד, אמרתם לי כמה פעמים, אתה יודע ביולוגיה, אתה זה, איך אתה יודע את זה? אני צחק שאני יודע הכל.
זה בדיחה נורא מצחיקה, אבל אני לא יודע הכל, אני פשוט נורא סקרן. ואני סקרן גם כי אני מרגיש שזה חלק מהעבודה שלי. כי אם אני אלמד על פיזיקה, אז אני אבין איך אור עובד יותר נכון, ואני אעשה סצנות יותר נכונות. ואם אני אדע על ביולוגיה, אני אוכל לעצב יצורים יותר נכונים. ואם אני אדע על חלל ואווירודינמיקה, אז אני אעשה חלליות יותר מגניבות. זה לא הסיבה היחידה, אני פשוט גם אוהב את זה, אני חמור מטבעי, אבל זה עוזר לי מאוד. ואנשים שהם דלים, הם עושים, לא מעניין אותי, אני רוצה לעשות חללית מגניבה. כמה חלליות ראית בחיים? אתה יודע איך היא בנויה, ממה היא בנויה, למה היא בנויה, למה יש גודל כזה, למה הן בצורות כאלה, הרי בחלל, מה זה משנה שהיא נראית ככה או ככה או ככה? אבל יש סיבה. מה? ידע. אבל בכלליות, אתה רוצה לומר את הסיבה? לא, האמת שבדיוק גם דיברנו על זה בעבודה. למה חלליות בנויות בצורה? כי במהירות טוב דברים מתקצרים, זה הסיבה. מה? כי דברים מתקצרים במהירות טוב והמסה גודלת, אז בגלל זה הם עושים אותם ארוכות. כי בדיוק דיברנו לסיבים מאוד טובים. שיחה אחרת לחלוטין, אבל אוקיי. זה לא... לא, זו הסיבה. הם לא מגיעות אין מהירות האור. אין שום דבר לא יכול להגיע מהירות. אז למה הם ארוכות? חליות שלנו ארוכות. בסרטים למה הם ארוכות? יש אלפי סיבות שאפשר להמציא, אבל צריך להמציא סיבה. זה מה שאני מנסה לומר. אתה צריך להכיר מספיק את העולם, אתה צריך להכיר מה שקורה. אין אוויר בחלל. לא, כאילו כשהיא עולה למעלה. לדוגמה, זה לא משנה, אני רק אומר, ככל זהו, ככל שאתה יודע יותר דברים, אתה יכול לחשוב על יותר דברים. אז כאומנים במרכאות, וזה גם יעשה לי עובד שפר אותה, צריך לדעת כמה שיותר. אז אני, כשאני עובד, אני תמיד מנסה למצוא ערוצים מגניבים ביוטיוב, וערוצים מגניבים ביוטיוב, כמו הקורס הזה גם, הם יכולים להיות בכל נושא. אתם תלמדו מכל נושא, ואתם תהיו אומנים טובים יותר, גם אם תשמעו מיליון הרצאות על... ההיסטוריה של הכלכלה, אני נשבע לכם. כי מרקס היה לו מוח מגניב, והוא חשב על דברים מגניבים, אפילו אתם לא מסכימים איתו. אני הכי קפיטליסט בגלקסיה, ואני מעריך מאוד את כל המניפסט הזה, זה מדהים. אז כאילו, תהיו אנשים סקרנים. יוב. שאלות? בקשות? כן. אם יש מקל באורך שתי שנות אור. או וואו, אם יש מקל באורך שתי שנות אור, כן, זה מדהים. תזיז קצה אחד שלו. ויש מה? תזיז קצה אחד שלו. כן. האם ישר הצד השני שלו יזוז? כן. למה? כביכול. אם הוא באופן אינסופי קשיח. כן. זה צריך יותר פשוט. אם אתה לוקח, עזוב מה, לא צריך מקל, אתה לוקח לייזר, סמן לייזר. ואתה נוגע עם סמן בירח. נגיד הוא מספיק, יש לך מספיק אנרגיה כדי שיראו את הנקודה הזאת. ואתה עושה ככה עם היד. זה היד שלך לא זזה במהירות האור. אבל הנקודה לירח זזה את כל הירח מצד לצד בחלקיק שנייה, זה הרבה יותר מהר ממהירות האור. הנקודה עצמה זזה יותר מהר ממהירות האור. אבל החוק לא אומר ששום דבר לא יכול להיות מהירות האור. לא, האור זה מהירות האור, האור הלך לשם, אבל האור לא הלך ככה. הנקודה היא תופעה שהאור יוצר. השורה התחתונה זה, שום אנרגיה או מסה לא יכולה לעבור את מהירות האור. והנקודה הזאת היא לא אנרגיה או מסה. היא ההשפעה של האנרגיה. כן, אבל היא תהיה בדילי. שמה? שהחומר של המקל נגיד. אוקיי. זז במהירות הכל. זאת אומרת, תזיז את זה ויקח לזה, זה מוחיץ. זה האלסטיסיטי, אמרתי, צריך קשיחות אינסופית. בדיוק. אלסטיסיטי זה כן, זה כאילו, כן, אין מה לעשות. לא, אבל ראיתי ניסוי כזה של, כאילו, שאתה נגיד משדר את הלייזר, אז ייקח לזה... נכון, ייקח לו רגע להגיע לירח. להגיע ולחזור. נכון, אבל מה רגע שהנקודה שם, היא תעשי ככה? לא משנה, אפילו... היא תעשה בדילי. תעשי ככה, היא תעשה בדילי. אבל היא תזוז את כל הירח בקצב שעשית עם היד. המהירות שהיא זזה, היא הרבה יותר גדולה ממהירות האור. סתם, תשים היד שלך עכשיו ככה על כל השמיים, נכון? אם את נוגעת פה, זה גלקסיה אחת. נגיד יש לנו לייזר באין סוף חזק. הוא מגיע לגלקסיה שפה. אז תשים היד את הדבר הזה. אוקיי? אפילו אם האור שם התחיל לזוז אחרי מיליון שנה, הקצב שהוא יזוז, יהיה כאילו יעבור את כל היקום, כאילו, ממש מהר. אז למה מדויק מה שאתה אומר? זה לא נכון. למה לא? תחשוב על זה. בגלל שהפוטון שהפוטון הוא המעיה שלך, זה לא קשור לנקודה הזאת. נכון, הנקודה. שום דבר לא זז, התופעה קרתה, התופעה היא מהירה יותר. אנשים, זה עושה הרבה, כן, כי זה לא אינטואיטיבי. זה ככה, אתה תפוס את זה מהצד שלך. זה מעניין, הרבה אנשים ניסו עכשיו. איך אתה תפוס את זה מהצד השני? אנשים חושבו איך אנחנו יכולים ככה לשדר מידע, כי אתה יכול, הנה חצי מהיקום בעצם, נכון? אנחנו נקודה, זה חצי מהיקום, הנה אני מעביר מידע ממקום אחד למקום השני באיזה, שזה מטורף, אבל אי אפשר. לא משנה איך מסובבים את זה, זה בלתי אפשר. יש מצב שאתה
מה בדיוק גם דיברנו על כל זה? כי אנחנו עובדים סיבים אופטיים. אני זה, אני צוטט לכם. טוב, כן, אני כל היום אני... שכנתי לך בקפה. טוב, הדבר הבא שאנחנו נדבר עליו, וזה בהקשר למה ששאלנו, ומה שליאב שאל בהתחלה גם, מה אם אנחנו רוצים לשים, אתם רוצים לצלם, לרשום? זה אינטואטיבי מאוד. אמרת את זה בעצם? אמרתי את זה גם בעל פה. כמה שפחות חלקים? כמה שפחות חיתוכים, כמה שפחות עיוותים, חיתוכים מוסתרים, ניצול מקסימלי של מקום, לעברית, יש אחת. לבריג'ינה, לביאן. זה תמיד ככה. ותמיד זה בחורה רוסייה ובחור ערבי, נכון? זה לבריג'ינה, זה אומר, זה אומר, זה דבר. לבריג'ינה, זה תמיד ככה. למה זה לא אותו בן אדם? כי הוא לא יודע כמה שפות. היה לו, זה לא כזה, זה משפט. טוב, אם אנחנו רוצים שלדמות שלנו יהיו כמה טקסטורות בו זמנית, אוקיי? אז יש לי דמות, נעשה משהו כזה. מה זאת אומרת? אנחנו נראה. אין סוף שכבות. ולדמות יש חומר. אוקיי, לדמות יש חומר, שלפינק. והחומר הזה הוא למברט. הוא לא למברט, הוא בלין. יש בלין. אוקיי, בלין. ואנחנו מחברים לבלין הזה איזשהו קובץ של תמונה, נכון? אנחנו לוקחים, הנה קובץ של תמונה, זה נראה תמיד ככה, תמונה, ומחברים. ואז לדמות שלנו יש חומר ותמונה. אבל מה אם אני רוצה לחבר שתי תמונות לחומר הזה? אותם פרמטרים של חומר, אני לא רוצה פשוט לעשות... לראש חומר אחד, שנקרא head material, ולגוף חומר אחד. בואו נניח בדמות שלנו הוא אופנוען, סתם אני ממציא, במשחק של אופנוענים, הנה נעשה לו כזה חליפה של אופנוענים, עם כאלה של כתפיים, והוא ניצח במרוץ אופנוענים, הנה, מגניב, ויש לו כזה, אוקיי, יש לו חליפה כזאת, ומגפיים כאלה, והוא מגניב, והראש שלו רגיל, חשוף. ואני רוצה, רוב המשחק רואים את החליפה, לא רואים את הראש, כי הראש רואים פה עם כסדה והכל, אבל יש רגע במשחק שהוא מנצח במירוץ, והוא עושה מצלמה, וכל המסך רואים את הפנים שלו. זאת אומרת שאם זה המסך של התוכנה, וזה המסך שהוא מנצח, אז כשהוא מנצח אנחנו רואים את הפנים ככה, וכשהוא ברוב המשחק אנחנו רואים את האופנוע, נכון? עם הידיים ככה והרגליים ככה ואופנוע כזה. כן? כן. מעולה. זאת אומרת, הרזולוציה של כל החליפה שלו היא פחות או יותר, נגיד, חצי מהרזולוציה של המסך, זאת אומרת, נגיד, 2K, לא משנה מה, וכשהוא עושה ככה, הרזולוציה של הפנים שלו היא אותו דבר. זאת אומרת, אני הייתי רוצה באידיאל, נכון? ככה אני מסתכל על זה, אני אומר, אוקיי, זה תופס ככה מהמסך, זה תופס אותו דבר פחות או יותר, הייתי רוצה שהרזולוציה של הראש ושל הגוף הם יהיו אותו דבר. אבל אני לא יכול במפה אחת לעשות את זה. אז מה אני אעשה? אני אעשה שתי מפות. מעולה. אני אעשה מפה אחת של הגוף. נכון? הנה. פה הידיים והרגליים מתחברים. הנה הרגליים. והידיים. ויהיה עוד אחד עם הראש. נכון? בובת מין כזאת. כולם מבינים עד לפה? מעולה. ואני צריך לומר בחומר, תיתן את תמונה מספר 1 לזה, ותיתן את תמונה מספר 2 לזה. יש איזה 3-4 שיטות שונות לעשות את הטריק הזה. אני אומר לכם את הטריק הכי חורני לעשות את זה, הכי פשוט, צריך פשוט להבין מה קורה שם. למה יש שני חומרים שונים? אפשר שני חומרים שונים, אבל לא תמיד אפשר מערכתי. לפעמים אומרים לך, אין לנו שני חומרים לתת לאובייקט שלנו. או שאת לא רוצה, סתם, יש לך מלא מלא חומרים כבר, או שיש לך, נגיד סתם אני אומר, שרשרת שהיא כולה מזהב, אותו חומר בדיוק, אבל את רוצה לעשות מפות שונות, איכותיות, מה תעשי, אותו חומר משופל ואז תרצי לשנות טיפת הספקיולר, אתה עברי בין כל החומרים, קצת כאילו מי... אל תמותי. יהיה קו. כמו כל קו שיש בטקסטורות. איפה שיש את החיתוך של ה-UV, יש לך?
אבל אם זה אופנוע, זה יותר קל, כי הקו יהיה מתחת. בדיוק. תלוי פשוט מה שאתה... אני חכה. אוקיי, סתם לגבי מקודם, שימו לב, חצי פנים, כולם רואים? כנף אחת, רגל אחת, יד אחת. אותו דבר פה, חצי פנים. אותו דבר פה, חצי פנים. כי עכשיו הוא מקבל כפול רזולוציה. אוקיי? חצי מהשיניים, רק עין אחת. אוקיי? הם בעצם יצרו פה, הכפילו את הרזולוציה. מעולה. בדיוק ההפך מזה. אוקיי. אז בואו נעשה את הטריק שלנו. הנה האיש הנחמד שלנו, בואו ניתן לו צ'קרס. אז אני אתן לו צ'קרס, אני נותן בתוך הקולור, אני נותן תמונה בתוך הקולור, בואו נראה את זה. מגניב. כולם בסדר עם זה? מעולה. אני הולך אל חלון היובי ואני אומר, אוקיי, הדמות שלי, בוא נסדר שהיובי יהיה קצת יותר איכותי מזה. הדמות שלי מסודרת נורא יפה, איזה יופי וטוב, כל הכבוד לי, אבל הייתי רוצה שהפנים יהיה הרבה יותר רזולוציה ממה שיש לי. אוקיי, אז אני הייתי רוצה שהפנים בעצם יזוזו לחלל יובי אחר. אמרנו שאנחנו צריכים לשים את כל החלקים בתוך האזור הזה, אבל אם תדמיינו שזה גריד, כמו הגריד של העולם הרגיל, הגריד הזה הוא בעצם אינסופי. אנחנו פשוט לא רואים אותו, אוקיי? זה פשוט גריד בדו מימד. אין? U ו-V, X ו-Y. אוקיי, זה הסיבה שיש כאילו. אוקיי. זה גריד אינסופי. אז כל מה שאני צריך זה לשים את זה UV space אחד הצידה. או UV space אחד הצידה. למה לא באלה שהם מוצגים? כי הם במינוס. אנחנו לא רוצים במינוס. כאילו יעשה פליפים ודברים, אנחנו לא רוצים. אז אם אנחנו עושים עכשיו שכפולים, כי זאת אומרת, אנחנו רוצים לשים עוד חלקי יובי, זה תמיד יהיה לכיוון הזה. או לפה, או למעלה. אף פעם לא פה. לא פה. אוקיי. עכשיו, אם אני בא ואני עושה דבר כזה, אז איך אני יודע שזה בדיוק, שזה לא עובר את הקווים, כי אני לא רואה פה את הקווים. אופציה אחת נורא פשוטה זה לעשות את זה באמת ידנית, ללכת פה לביו, ללכת לגריד, לוודא שהגריד יותר גדול, ואז פשוט לשים את זה ידנית במקום הבא בטוב. אופציה נוספת זה לעשות את זה בצורה קצת יותר מגניבה, אני לוקח את הפרצוף, אני שם אותו כמו שהייתי רוצה שהוא יהיה בחלל השני. אני עושה דבר כזה בדיוק, אני אומר ככה אני רוצה שזה יהיה במקום השני, אני מוודא שאני על move W, לוחץ פה על הכפתור הימני ביותר ונותן פה פקודה ב-X ו-Y, זה X זה Y או U ו-V. אני לוחץ כאן, אחד יזיז את זה, אחד לפה. אז אני לוחץ אחד, Enter, וזהו, אני יודע בוודאות שזה בדיוק כמו שזה היה פה. אז זה הדבר הכי קל. תוכלי להמשיך לעשות, אפשר לעשות פה, הנה עכשיו 2, הנה זה קפץ 2, מינוס 2 חזר בחזרה, זה פקודה, אוקיי? מעולה. אז עכשיו יש לנו, שימו לב, מלא רזולוציה בפנים. אוקיי? זה נורא נחמד, שני חלקי יובי. עד לפה סבבה, אבל זה בעצם אותו תמונה. אם הייתי שם עכשיו ציור, זה היה פשוט אותו ציור, נכון? כולם מבינים את הרעיון הזה. אז מה אני עושה? כשאנחנו לוחצים פה על הציור הזה של האיש עם השיער הכחול, אנחנו רואים בעצם את הטקסטורה ששמנו בתמונה. שימו לב שהתמונה, לא רואים אותה מסביב, לא רואים אותה פה, אבל אנחנו עדיין רואים אותה על הפנים. מה זה אומר? מה זה מרמז לנו? שהיא משוכפלת, בדיוק, עד הסוף, היא ממשיכה עד לאינסוף. זה אומר שאם היה טקסטורה על זה, זה היה פשוט... ממשיך. יפה. בדיוק, זה היה גם על הפנים. אז מה אני צריך לעשות דבר ראשון? אני צריך לומר הטקסטורה, אל תהיה משוכפלת לאינסוף, כי אני רוצה לשים טקסטורה אחרת במקומך. אוקיי? אז אני אבוא עכשיו אל הטקסטורה שלי. נכון שלכל טקסטורה יש את הלשונית הקטנה הנוספת, את הנוד הנוסף שאומר לה כמה להיות, איפה להיות, באיזה סיבוב להיות. ואני פשוט אומר לה פה, אתם רואים, rap U ו-rap V. אני אומר לה, אני לא רוצה. את לא ראפרית כפרה. ואני מחבר את אפקט הראפ. אוקיי? ואתם רואים ש... בוא נעשה את זה יותר יפה. ואתם רואים
שבאזור הזה כמובן נשאר הסתורה, אבל באזור הזה אפור. הלכתי אל הקובץ של הטקסטורה, פייל, ונכון לכל אחד מהם מחובר עוד אחד כזה שאומר לו איפה להיות, לכל קובץ, לתמונה, לצ'קר, לרמפ, לכל אחד יש את הגידול הזה שיש לו איתו. זוכרת? אני אראה לכם. זה, שיהיה ודאים, הנה. זה החומר, זה החומר, זה הטקסטורה, וזה הגידול שאומר לו איפה להיות בעולם. אוקיי, מעולה. זה פשוט המיקום, הוא אומר לטקסטורה איפה להיות. מעולה. למה זה כאילו הרס את האיכות? זה עניין של איך הוא מחשב את זה. זה לא משנה, ברנדר זה יראה אותו דבר. זה רק אם יש תצוגה, כי בלבלנו אותו דבר. אוקיי, אז הלכתי פנימה, הלכתי לתוך הדבר הזה, וחיביתי Wrap U ו-Wrap V. עכשיו זה בכלל לא יכול, היא לא משתכפלת. הטקסטורה... לא משתכפלת. כן, היא לא תהיה פה ופה ופה, היא רק פה. מעולה. ראפ זה כאילו... כן, ראפ, לעטוף, כאילו נעטפת על כל עולם... עולם היובי. אוקיי, אז מה הופיע במקום? כלום. זה לא כלום, זה משהו. זה צבע מסוים. צבע אפור. זה הצבע של ה... כל מה שאנחנו צריכים לעשות עכשיו זה למצוא איפה מגדירים את הצבע הזה, ופשוט לחבר שם תמונה אחרת. אוקיי? נכון, הכי כאילו, כזה... אם זה תעודת מחדל, זה ערוץ על הכל, כאילו. אבל יש מקום שאתה מגדיר בו את תעודת מחדל הזאת. אם תחבר שם תמונה, אז בפנים, תוכל לעשות תמונה אחרת. בוא נראה איך עושים את זה. אז הנה יש לנו את הפייל שלנו, של הצ'קרס, אוקיי? ואם תשימו לב פה, בתוך color balance, יש את default color. וואי, האפור הזה שלו, אנחנו מנטלית רגילים שהאפור הזה מסמן... אבל הוא 50% גריי, הוא בדיוק באמצע, זה אפור אמצע. אוקיי, אז בדיפולט קולור, אני חוזר, בתוך הנוד של הטקסטורה, או של הצ'קר, או של הרמפ, בכולם יש את זה, בכולם יש את קולור בלנס. ובקולור בלנס יש את דיפולט קולור. וזה האפור הזה שמופיע. מה זה אומר? זה אומר, איפה שיש טקסטורה, יש את הטקסטורה. פה. ואיפה שאין טקסטורה, יהיה את זה. אוקיי? זה אומר שבעצם אי אפשר לעשות... נגיד כמה דברים כאלה? בטח שאפשר, אנחנו נעשה עכשיו, חכי. אז בואו נשים לו בפנים, בואו נשים לו בפנים. מה שאומרת, יש לך את הדיפולט, אתה משנה את הדיפולט, וזה, אתה גמרת. אבל זה דיפולט רק לזה. זה הדיפולט של זה. חכה, אני אראה לך. אני אראה לך לדיפולט, אני יכולה לשים פה צבע אחר. אוקיי? אני יכולה לשים גם משהו. בואו נשים פה. מאונטן. אוקיי? mountain בסדר? אני יכול לבוא אני אלך ניקח את הידיים ואת הרגליים זה סתם זה עניין של תצוגה, ברנדר זה יהיה יפה בוא נעשה פה 2 סליחה לא, כאילו הריבועים ארוכים יותר? כן, מתחתי את זה פשוט שמתי את הידיים פה 2 הצידה מעולה מה? למה רואים את זה? שאם אמרנו שעכשיו זה לא... זה אמור להיות מאונטן. מעניין. את האמת שאני לא יודע, מעניין. אבל זה לא יתרנדר, אני בטוח שזה לא יתרנדר, ככה או ככה. הנה, זה עושה את... לא, לא, זה עושה. זה עושה את המאונטן. זה בסדר גמור. זה עניין של תצוגה. כל מה שקורה כאן... עכשיו הוא רצה כל מה שלא. כן, המאונטן רץ במקום הזה. זה שבשתיים יהיה משהו אחר? חכה רגע, אנחנו נעשה את זה. אוקיי, אז מה קורה כרגע? מה שקורה כרגע זה שפה יש צ'קרס. הנה, כאילו. פה יש צ'קרס לאלה. פה יש מאונטן, אבל המאונטן הוא כרגע רפטטיבי, אז הוא חוזר על הכל. אז כל מה שאני צריך לעשות זה לעשות עוד פעם אותו דבר. אני הולך אל המאונטן, הנה פה דיפולט קולור, מאונטן. במאונטן אני מוצא את קולור בלנס, ועושה את זה עוד פעם. ופה אני אתן, לא, פה אני אתן... אבל זה היררכיה. זה היררכיה. רגע, רגע. רמפ.
אוקיי? מה שכן, צריך לחבות למאונטן, אם אתם זוכרים. הנה המאונטן, אני צריך ללכת לזה שלו ולחפות לו את הראפ ואת הראפ. אבל שימו לב מה קרה. אוי, זה עשה על הפרצוף. למה זה שינה את הפרצוף? למה? כי גם ה... קשת? הראפ הוא רפטטיבי. צריך גם לא לחבות את הדבר הזה. ונכון, פשוט לכל... צריך לומר להם, אל תשתכפלו, אתם צריכים להיות רק איפה שאתם צריכים להיות. יש דבר אחד שאנחנו עוד לא עשינו. הוא כאילו דרס אותו. מה שאנחנו כן צריכים אבל לומר לו, שימו לב שעכשיו הכל אפור. מה שקורה פה כרגע זה שביטלנו גם למאונטן וביטלנו גם לרמפה את הרפטטיביות. מה זה אומר? שאיפה הם ממוקמים בעולם? באותו ריבוע... הם כולם אחד על השני בריבוע הזה כרגע. וכל מה שפה אין לו שום צל. מה שאנחנו צריכים לעשות בשביל לסיים את התהליך אחרי שחיברנו את המפות, אני אראה לכם את זה, זה לומר להם פשוט... מאונטן תזוז אחד ימינה, רם תזוז שתיים ימינה. אז בואו נעשה את זה. אני הולך, בואו נעשה את זה דרך החלון הזה, יותר קל לראות. זה הדרך אחורנית כאילו? אז אי אפשר לעשות את זה מראש כאילו? אפשר, אפשר, אני פשוט עושה את זה שלב שלב איתכם. זה אחורנית, זה אחורנית, כן? כן, כן, זה היה כאילו הכי... לא יכוח לחשוב, תמיד. כן, אין יותר מדי מה לחשוב, זה כאילו הדרך ה... לא צריך ללמוד איזה כלי חדש, אני רק מלמד אתכם לאיפה לחבר את המפה. יש עוד דרכים לעשות את זה, UV sets ודברים כאלה, אבל לא צריך. אוקיי. זהו, את רואה, רק אותו. ככה זה מתחיל. ככה עשה. טוב. ככה זה נגמר. אז הנה החומר שלנו, נכון? הנה החומר. הנה המפה הראשונה. אל הדיפולט קולור שלה מחוברת המפה השנייה. אל הדיפולט קולור שלה מחוברת המפה השלישית. לכל אחד אני צריך לומר איפה להיות בעולם. אז המפה הראשונה נמצאת באחד על אחד. השני יהיה ב-2 על 1 והשלישי יהיה ב-3 על 1. כן, coverage 3, הכוונה 3 הכוונה, סגלו, זה 1 זה 2, זה 3 בהתחלה, כי היה את הרק. נגיד מה קרה בהתחלה, שמנו את המאונטן, נכון? שמנו את המאונטן, הוא היה משוכפל, כמו לעולם. אז זה עבד, אבל ברגע שחיברנו לו את השכפול, הוא היה רק פה. אז אנחנו צריכים לחבר את המפות לדיפולט, לומר להם איפה להיות, ולחבות את הראפ. זה שלושה דברים שאנחנו לעשות. לחבות את זה שהם ראפ, ל-U ול-V, לחבר את המפות לאיפה שצריך, ולומר להם, אתה בראשון. זה הגיוני, התמונה הראשונה, אתה בראשון, תמונה שנייה, אתה בשני, תמונה שלישית, אתה בשלישי. אז הנה יש לנו עכשיו אובייקט אחד עם חומר אחד ושלוש תמונות שונות. כן? צריך להניע אם אני אעשה לו מינוס אחד, אז הוא ילך למינוס אחד. ואם אני אעשה תמונה במינוס אחד זה... זה יעבוד, אבל במקרים, יש מקרים שזה לא יעבוד. אוקיי, אתה בא אל הפוזישן, אל המיקום. coverage זה U ו-V, X ו-Y. אז אם אתה רוצה שזה יהיה במשבצת הראשונה של ה-UV, כן, אם אתה רוצה שזה יהיה במשבצת הראשונה של ה-UV, אתה נותן לו פה 1, במשבצת השנייה, פה 2, 3, אתה רוצה שזה יעלה למעלה, אז 1, 2, 3, זה U ו-V, X ו-Y, זה כל הרעיון. גם השני עובד, איך זה נקרא? Translate frame, אמרו לי ש... coverage לא עבד להם, עשינו בטרנסלייט פריים וזה עבד. אוקיי? לא יודע. דבר האחרון שחשוב לי לומר זה, אוקיי, עשינו דבר כזה, יש לנו דמות עם מלא חלקים וזה וזה וזה, ויש לה, נכון, יש לה מלא UV. יש לה 1 ו-2 ו-3 וכל אחד מהם. איך אני מוציא את זה לפוטושופ, את הדבר הזה? נכון, אני רוצה לצייר לפוטושופ על הפנים האלה. איך אני עושה את הסנאפשוט? איך אני מוציא את זה? זה יוציא לי רק את זה. בטח בשמירה, אתה מותיר לו כל פעם שמירה ריבוע אחר. כשאתה שומר סנאפשוט של תמונה לפוטושופ, נכון? אנחנו תמיד רוצים להוציא את התמונה של היובי, כדי שנוכל לצייר עליה את הטקסטורות שלנו. אז עושים פוליגון, סנאפשוט, ופה למטה יש לכם יובי ריינג'. אז כרגע זה מ-0 ועד 1. אפשר לעשות פה user specified, ופשוט לקבוע מ-1 ועד 2. אז ארוך. בדיוק. בתוך ה-UV snapshot, שאתה בוחר פה UV snapshot,
אז בתחתית, אתה יכול להגדיר לו מה זה מצלם. אגב, אפשר להגדיר לו גם מ-0 ועד 3, ואני אצא לכם כמו סטריפ, אבל אני לא יודע מה תעשו עם זה. כאילו נראה לי חוק לחלוטין. מה זה? שאלה ליובים. כן. כנראה לך, כאילו, לא כן לך את הפס הזה בחיבורי. היה אותו גם אם לא הייתי מזיז. הראש מנותק מהגוף. נכון. אוקיי. עכשיו, איך אתה מודע את זה? כי נגיד, אם תעביר את זה לזיברה, אתה יכול לצייר, אתה לא... נכון. לא יהיה את הפס הזה. מה זה לא יהיה? כי בזיברה זה כאילו מעביר אותו ליובי... אם אני עכשיו אעשה פה חיתוך, אני יכול בזיברה לצייר על החיתוך, וזה יעלים את הקו. כן. אבל בפוטושופ אתה צריך לעשות את זה ידנית, פשוט אתה צריך לוודא שהקו בצד אחד והקו בצד שני הוא באותו צבע. זה פעם היה קשה, היית יושב שעות ועושה את זה. היום לא, לא שעות, זה בדיוק היופי בזיברה. זה למה אנחנו מלמדים אתכם זיברה? בזיברה. כן, הכי קל בזיברה, אפשר גם בפוטושופ, אתה פשוט בודק את הצבע פה ואז עושה אותו גם פה, כאילו. כן, אבל נגיד יש פרטים קטנים, כאילו, אתה לא. בגלל זה הכי קל לראות טעויות של יובי בבד ובפסים ובנקודות, בכל דבר שרואים דפוס, שם רואים פתאום את ה... בגלל זה אנחנו עושים צ'קרס, כדי לראות בקלות את ה-UV-SIM, כי אם זה היה סתם רעש או צבע, לא היית רואה שום SIM, הכל היה יפה ונחמד. בסדר? אבל יש SIM, כאילו... גם אם יש, אם יש לך צבע אחד לדמות, או שהיא ורדרדה כזאת, נגיד הילד מאף, שהוא ורדרד כזה, לא נראה את ה-SIM, כי הוא כולו סוג של צבע אחד, אז זה לא כזה מהותי. אבל אם יש לך פתאום דמות שהיא מלאה בנקודות, אז בסין פתאום יראו כזה מין חצי נקודה חצויה כזאת, מוזרה וזה. אז בגלל זה יותר קל להתחמק מסימס עם דמויות פשוטות ורקו. אז רגע, דרך לעשות את הטקסטורה, הדרך הטובה היא לזיברש כאילו? אני בדרך כלל מתחיל בזיברש. בפוטושופ, אחרי זה אני בא... לא, בזיברה שאתה מצייר על המודל. מצייר על המודל. רגע, שנייה, אני מצייר על המודל. לוקח לפוטושופ את הטקסטורה, מוסיף את כל... כי בפוטושופ יש מלא כוח, פרטים וזה, ושכבות וזה, מעשיר את הטקסטורה, ואז אם יש לי בעיות ברנדר, אני חוזר ועושה רק לתיקונים בזיברה. נכון? וזה כאילו מסדר לי את הכל. כאילו... כי גם מה, איך התמונה? 2K על 16K, כאילו... טוב, שאלות? אני אחזור... יפה, שאלה טובה. זיברש קשה לו לקרוא את אלה. מה שהוא יעשה, אם הוא יוציא מפה, הוא לא יוצא לכם שלוש מפות, הוא יוצא לכם פשוט את כל המפות אחת על השנייה, כמו קווץ'. מה שעדיף לעשות במקרה הזה לזיברה זה שנגיד אתם רוצים להוציא את המפת דיספלייסמנט של הגוף, תסמנו רק את הגוף, תוציאו רק לו דיספלייסמנט. או נורמל. נכון? בזיברה שאפשר לעשות פוליגרופס, אתם זוכרים? תעשו גרוף רק לה, יש אגב פוליגרופס לפי יובי, זה נורא קל. פוליגרופס לפי יובי, ואז כל אחד מאלה יהיה חלק אחר. אני יכול, אבל... כרגע, שתגיעו לזה. אני אראה, אבל בכלליות. אם תוציאו עכשיו לאובייקט איזה מפת נורמל, בזיברש, כל מה שיקרה שכל המפות יהיו אחת על השנייה. וזו שאלה טובה, זה לא טוב. מה שצריך לעשות, זה כל פעם פשוט לבחור חלק אחד של המודל ולייצר רק לו מפה, ואז חלק שני למודל וייצר רק, ואז הוא מסתדר והכל בסדר. יש פלאגין לזיברש, אני לא זוכר איך הוא נקרא, שהוא עושה את זה בשבילך, כי זו עבודה רובוטית כזאת. בדרך הזאת? כן, הוא עושה אוטומטי QV, הוא עושה סלקט לראשון, הוא עושה אקסבור, ואז הוא עושה לשני, הוא עושה... זה עבודה כזאת סיזיפית, פשוט צריך לעשות פוליגרופס, לבחור את הפוליגרופ הראשון, קריאייט נורמל, אז את השני, עבודה. אמרתי, זה הדרך הכי כזאת, זה הדרך שהיא כביכול... גם אם תשכחו מה שאמרתי, תזכרו את הרעיון. הוא חיבר את המפות לאיפשהו, ואז הוא אמר שמבטלים משהו, אתם תמצאו, כי אין עוד אופציות, אוקיי? אם אני אלמד אתכם עכשיו איזה כלי, אז זה קצת משהו שאני לא רוצה להמיס עליכם ברגע. שוב, יש את UV-Sets, אתם יכולים לקרוא, או ביוטיוב למצוא, UV-Sets זה פשוט, אתם מייצרים את אותה מפות בדיוק אותו דבר, אותו פריסות UV, פשוט אחת על השנייה, אתם אומרים לו, זה סט אחד, זה סט שתיים, זה סט שלוש, ואז אפשר בטקסטורה גם לומר, בטקסטורה תיקח מסט אחד. ואז מי שמקבל את הקובץ, הוא לא רואה ככה. הוא לא רואה כלום, הוא צריך לבחור פה למעלה ב-UV-Sets את הסטים הנכונים ורק אז אני קיבלתי מודל, אמרתי אין UV
והיינו זה, הם מתקשרים, ואדם לא עונה לנו חצי יום, אז הוא אומר, לכו, יובי סט 4, שם זה נמצא. מעצבן. אז אתה, פה זה כאילו הכי... כזה. אין סוף יובי. אין סוף יובי. סבבה, בסדר? אגב, אחד הדברים הנחמדים, סליחה, ב-UV sets לעומת פה, שאתה יכול לעשות לאותו אובייקט כמה UV setים. זאת אומרת, אני יכול לפרוס את הפנים פעם אחת ככה, פעם שנייה ככה, כאילו, לאותו אובייקט כמה UVים. לדוגמה, אתה אומר, ה-displacement, אני רוצה לצייר את הפסים על גזע עץ בקלות. אז אני יכול, אני אישר אותו שהוא יהיה כמו צילינדר, ואני אעשה את הקווים ככה, ויהיה לי כיף ונחמד, ובקלות ציירתי פסים על גזע עץ. אבל כשאני רוצה לצבוע, אני רוצה שה-UV יהיה בדיוק בצורה של התמונה הזאת, כדי שאני יכול להקרין בשנייה. אז הכנתי UV אחד לטקסטורה, ו-UV אחד לפסים של הבאמפ, ואני יכול לעשות כל דבר. כאילו, מה שנוח לך. כן, זה מובן, זה לא... זה לא מכביד. לא. מכביד זה מכביד. זה לא נורא. נגיד סתם דוגמה, יש לי עכשיו אחד, נגיד במשחק יש לי דמויות ברקע, ויש לי מודל של בן אדם רגיל. אז יש מלא דמויות כמעט לבושות שונות, כולם כאילו אותו דמות עם יובים שונים. זה הקטע של שימוש ביובים? אפשר. בדוגמה. אפשר, אבל אז אין לך מטריאל שונים. אפשר לגמרי. אפשר, אפשר, אבל זה עם מטריאל שונים. זאת אומרת, יהיה לך עוד שיידרים. ואם אתה... אתה דוגמה של דברים מזהב. אז אם תרצה שהזהב יהיה מבריק יותר, צריך לעבור בין כל השיידרים של הזהב ולהגביר להם את זה. יש לי קצת צדד בראש עם כל העניין של היוביסטס. איך לדמות אחת אתה יוצר כמה יוביס? איך? אבל אז זה עושה בלגן שאתה שם את ה... לא, לא, לא. בואו אני אראה דוגמה יותר פשוטה, נראה דוגמה פשוטה יותר. פרסתי על הדמות הזאת היובי הזה. נכון. איך אני אפרס עכשיו יובי חדש? לא הראיתי, אמרתי, יש יובי סטס, לא הסברתי איך. אפשר, זה כמו שיש לך בלנד שייפ, מה זה בלנד שייפ? זה מיקום אחר לנקודות של המודל. נכון? זוכר שאת, הנה, נעשה דמות נוספת. הנה, הוא ככה. אוקיי? אחת, שתיים, אנימיישן, בלנד שייפ. נכון, עכשיו יש לזה את המיקום הזה, ויש לו את המיקום הזה. שתי מיקומים, נכון? שהוא שומר אצלו בתוך הזיכרון, ואנחנו יכולים לזוז ביניהם. אותו דבר, אפשר שתי מיקומים גם ליובי. זה כל הרעיון. בסופו של דבר, המחשב הוא במתמטיקה ממש כאילו פלוס ומינוס, פלוס ומינוס. אין פה יותר מדי מחשבה. אחד, אפס. זה טיפש. יש לי שאלה. שאלינה ביטיבה, נוען. היה לי בעיה עם ניר, שבטעות עשיתי לו... מה עשיתי לו? מפת יובי אחרת? לא. ואז הוא לא נתן לי לבחור את המפת יובי הנכונה, כשרציתי לשים תמונה. כשמשנים את היובי, יש לך טקסטורה, אני חושב. יש לך עשית טקסטורה, ואז שינית היובי. לא. אוקיי. בטעות לחצתי על יובי, וכאילו זה עשה כזה מהצד, ואז עשיתי עוד פעם יובי כמו שצריך. ועל פי היובי החדש עשיתי את הטקסטורה. אוקיי. ואז הבאתי את הטקסטורה, אבל הוא כאילו מלביש אותה על היובי הישן. לא. לא נכון. ואז עשה לי נורא הרבה בעיות, אז איך מוחקים יובי? יכול להיות שהמודל שלך בזיברש הוא פשוט המודל עם היובי הישן? לא, אחר כך זה הסתדר. אור עשה איזה משהו. הוא כנראה העביר את המידע מאחד לשני. לא, הוא פשוט איכשהו מחק משם את ה... יובי סט הזה? כן, את היובי סט, ואז... אז כנראה בטעות יצרתי יובי סט. בטעות. נכון, אבל זה מראה לך את הבלבול. זה הפריע לי לשים על היובי סט... כי זיברש לא מבין את זה. בגלל זה אני לא מלמד אתכם את הדברים האלה. יש דברים שכי... איך מוחקים יובי סט אם אני יוצרת בטעות? וואו. זה השאלה שלי. לא עשיתי את זה, זה מיליון שנה. יובי סט, צריך לאדיט יובי. אני אבדוק את זה, לא קצת. עשיתי את זה פעמיים. אני בכללות לא עובד עם יובי סט. אני עובד ככה, כי לרוב המודלים שלי יש 2-3 טקסטורות. אני התכוונתי לעשות י לרוב אתה לא תגיע ל-4-5 כאלה. 1, 2, 3 גג. אני אתן לכם דוגמה מהדברים שראינו עכשיו. יש לך פה דלית קורנט יובי סט. נכון, נכון, אני אומר, זה משהו שנורא בקלות. הנה, זו דוגמה נהדרת לפרויקט. אוי, זה, רגע, רגע. לא... קריאייט יובי. יש לך פה דלית קורנט יובי. סתם תראו את זה. איזה יופי של פריסה. אוקיי? נורא נורא נחמד. אוקיי? לדוגמה, יש את זו.
אוקיי? אז הנה, מה יש לנו פה? איזשהו דמות כנראה, לא ברור לנו אפילו מה, אבל אני אומרים שזה מאוד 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 מנוצל יפה. לעומת זאת, זה קטסטרופה. חצי מהחלל של היובים ריק. זה בזבוז לחלוטין. וגם הזה גדול, לא חשוב. לא, לא משנה, חייתי שיעשה את זה פה על זה, מחפת לי. למה זה לא גדול? אוקיי? יובי זה דבר חשוב. אם כבר אתם מראים יובי כמו שהוא עשה, אז לפחות תראו יובי טוב. כן. הנה זה נגיד סביר. כן? גם הצ'קר שלו קטלני. הצ'קר קטלני. הצ'קר הזה זה צ'קר שפשוט יש לו גם אותיות ומספרים וצבעים שונים. ואז אתה יודע את הכיוון. כי כשיש לך רק שחור ולבן אתה רק רואה את האחידות. כשיש לך מספרים ואותיות אתה רואה אם פתאום, אוי, היד הפוכה והרגל ככה. אז תראה לפני לעשות צ'קר מדברים כאלה. במאי 15 ואילך יש את הצ'קר הזה באוטומט בתוך המים. אתה יכול לחוץ כפתור ותפיע. עם 1, 2, 3. בדיוק, זה כזה. אז אוטומטית עושה את הצבע. יש את זה ב-2015, פשוט כפתור שם ליד, איפה שיש שם את הצבעים, שמים על היובי צבעים, סגול, אדום. ואז אתה הופך פשוט את ה... אתה הופך את היובי, וזה מסתדר. כן, כדי שתדע שהיובי שלך הפוך בטוב. מעולה. רציתי לראות את זה, זה דוגמה נהדרת. הנה שריון מגניב טרון כזה. אז הנה הוא עשה מודל נורא יפה, והוא רצה שיהיה לו מספיק רזולוציה, אז הוא עשה את זה בשתי מפות. אז הוא פרס את זה בשתי מפות. מה זה, גב וקדים? לא משנה, חלק אחד, חלק שני. זה נגיד נראה לי הרגליים, וזה נראה לי הגוף, וזה נראה לי הידיים פה. ואז הרזולוציה יותר גבוהה. בדיוק. אם הוא הדוחס את כל זה פה, הוא צריך להוציא קובץ אחד של 10K. תעשה סבא שם, עושים מודל, כאילו רק ממדלים, אז עדיף לעשות ככה, כי אנחנו לא, זה בסוף נשבר כתמונה, זה לא הולך להיות... תלוי בפרויקט, אין פה נכון ולא נכון, אין עדיף. כשאני שומר מודל להציג, אני עדיף לעשות את זה ככה, תעשו, תראו את הרזולוציה. כשאתה מציג את המודל, אף אחד לא אכפת מהיובי. מה סבא, עושים. רק איזה השיטה הטובה, נשתם. מה שנוח לך, מה שנוח לך, זה מה שחשוב. אבל מה זה משנה אם זה 5 ו-5 או 10? זה מאוד תלוי מנוער, יש מנוער רנדר שמשלם לעלות הרבה קבצים. לפעמים יש מנוער רנדר ש... נגיד דוגמה, אם יש לך עכשיו, חבר'ה די, בבקשה, חבר'ה די, אם יש לך דוגמה סתם אני אומר, פה חלקים מוארים. אז מה תעשי? תעשי מפה בשחור ולבן, חבר'ה די, מפה בשחור ולבן, איפה יש תאורה ואיפה אין תאורה. נגיד יש לך עכשיו פה ברגים שהם מזרק כמו בטרון, הנה בוא נמצא, יש לו מפה כזאת בטוח. הנה. פנס. מפה, איזה חלקים יש בהם אור. אוקיי? אז אם יש לך טקסטורה אחת של 10K, בשביל איזה 2-3 חלקים עם אור, הוא מעלה טקסטורה של 10K. אוקיי? בשביל איזה שטות הזאת. ואם מראש חילקת את זה נכון, את יכולה לעלות עלי רק 5K, כי חילקתי לך את זה ל-2. נכון שבטוטל זה כאילו שווה, אבל מבחינת תפעולית, אסטרטגית אפשר להקל על המחשב, אם חושבים מראש על איך מפזרים את הדברים נכון. אני רואה שזה הוא שם טקסטורה על טקסטורה, או שאיך הוא עושה את זה? זה ספקיולר, וזה קלוסינס, וזה באופציות של החומר, כן, אתה מחבר. סבב. מה זה? רזולוציה, אם תעלה טקסטורה שהיא 256, טקסטורה מאוד קטנה, אתה אומר? לא, כן, אבל כאילו טקסטורה שהיא מלבנית. אין דבר כזה, טקסטורה שהיא מלבנית. הטקסטורה תמיד תהיה מרובה. נגיד, למי זה רק, הם דרשו כזה טקסטורה ליוביש, שהיא 256, אז זה היה משהו, 512. זה היה, כאילו, ככה היה צריך להראות את הטקסטורה. אולי הם במנוע שלהם עובדים ככה, אני לא יודע. לא במקס, לא בלייטוויב, בשום מקום שאני ראיתי אי פעם, היה, תמיד זה מרובה. כנראה שהם עובדים באיזשהו משהו שלהם. היובי תמיד מרובה, אני נתקלתי, כאילו לא ראיתי, תראה, תראה גם, בכל ההדגמות. אולי יש להם סיבה, אני לא יודע. טוב, חברים, שאלות. אני אעשה הדגמה קצרה נוספת על הקטע של המפות האלה? כן. כן, נעשה את זה ממש פשוט. ממש פשוט. הנה ספירה, חבר'ה, תהיו איתי בבקשה. 30 אוקיי חבר'ה די בבקשה די אחר כך תדבר הנה הכדור שלנו והנה היובי של הכדור בואו נחלק את היובי של הכדור לחלקים אז אני לוחץ חיתוך והנה תראו הופיע פה שני חיתוכים את זה אני אעשה לו אחד ולזה אני אעשה
2. עכשיו הכדור הזה מקבל, עכשיו הכדור הזה מקבל 3 מפות. בוא נשים קודם כל מפה ראשונה. נשים עליו למברט, מחבר מפה ראשונה, רמפ. הכל קיבל את הרמפ. למה הכל קיבל את הרמפ? כי הרמפ חוזר על עצמו לאורך כל החלל יובי הזה. אנחנו לא רואים את זה, אבל הרמפ הזה שרואים פה ממשיך לאורך כל הדרך. מעולה. אז אני רוצה שהוא לא ימשיך לאורך כל הדרך. אני הולך אל המפה הזאת ואני אומר לו, על. עכשיו, אנחנו, זה לא ישפיע יותר על זה. דבר נוסף שאנחנו רוצים לעשות זה ללכת אל המפה ונעשה דייט היסטורי. דבר נוסף שאנחנו רוצים זה ללכת אל המפה ולומר לו, בדיפולט קולור, קולור בלנס, בדיפולט קולור, בוא ניתן מפה אחרת. אז אני אעשה לו mountain. אוקיי? ועכשיו זה צריך להיות פה. למה לא רואים את זה, ג'יזוס? אנחנו עושים שוב את מה שעשינו קודם. כן, כן, כן. תודה. תהיתי למה זה לא מציג את זה. הרגתי את מאיה. נעשה את זה מהר, ברשותכם אני אעשה את זה רגע בלי לדבר. נעשה את זה צ'יק וצ'אק. שלא תשמע אותך. מעולה. Window UV Texture Editor. חתכנו. מעולה. אני בוחר את זה. מעולה. עד לפה אנחנו בסדר. היסטורי, אני אתן חומר חדש. אוקיי. אני אתן חומר חדש ו אנחנו ניתן פה רמפ. 6. יפה מאוד. ולרמפ הזה אנחנו נבטל את הראפ. סבב. למה זה לא נעלם? מה דפק? לא, זה לא משנה. אחר כך נעשה. בתוך הרמפ אני הולך לקולור בלנס, ואני מחבר לדיפולט קולור את המפה הבאה שאני רוצה. נגיד, נויז. אז גם בנויז אני מבטל אותה. אני רק מוודא לומר לה שעה תהיה ב-2. ממשיך הלאה. הבא בתור, color balance, default color, crack, crater, כזה. acid trick. זה טקסטורה בתלת מימד, לא רוצה. היא משתנה, שתזז בחלל. leather. יפה מאוד. סלע, אוי, גם היא נהדר. ספלי. לא מתעסק, לא רוצה להטרות אתכם. הכי פשוט שבעולם. צ'קן. יפה מאוד. 3. זה ערוץ אחד. אוקיי. אז מה יש לנו? יש לנו פה את הצ'קר. אנחנו נסתדר עוד שנייה. רגע.
מחובר לזה, סבבה. הוא סבבה. יפה, שתיים. זה מה שלא עשיתי. לא אמרתי לו להיות בשני. זה הכל. אוקיי, יש לנו פה שלושת הטקסטורות על כדור אחד, זה נראה. פשוט לא אמרתי לו איפה להיות, אז הוא לא היה. אני גם חשבתי. ואני אראה לכם איך זה נראה. כאן, אוקיי? הנה החומר, הנה הטקסטורה הראשונה, אליה מחוברת הטקסטורה השנייה, ואליו השלישית. זה מאוד פשוט, כאילו, הטריק הזה. אוקיי. כן, זה הכל אותו חומר. אגב, לשאלתך, היופי שאני יכול לעשות עכשיו, כן? על אותו דבר, בלי להשפיע, בלי לשחק עם מלא חומרים שונים. אבל יש לו מלא תמונות. כן, אבל הוא מלא תמונות. בין כל אם הייתי עושה מלא חומרים, היה לי מלא חומרים עם מלא תמונות. עכשיו אני חסכתי את החומרים. מעולה. זה לגבי זה. מה זה היה? מה זה היה? זה עברה המחלה, זה... זה נשמע דוקור כלבים. זה הסוף של המחלה. טוב. זה היופי בזה, שכאילו... אז תשים מפת טקסטורה לספקיולר. אותו דבר, אותו רעיון. מה חדש בזה? זה גבוה יותר. זה מה? יש פתחי עברור. גם לשלי יש פתחי עברור, אבל לא מהסיבות הנכונות. אתה מתאר סיפור, אתה אומר, יש טקסט. יש טקסטורה. אוקיי. יש לגוף עכשיו. שנייה, אפשר די, נגיד זה 100% מהזמן פרפטק, אפשר לא, זה יעזור לי. למה אני אשם? מה? קיצור. כן. אתה מראה לדיבר, סיבור שתיתה לי קורא את זה, שהראש עם טקסטורה והגוף לא, אם עשיתי את החלטיים. תתאר לי רגע את הסיטואציה שוב. יש לך מודל, יש ראש, ולהכל יש יובי. להכל יש יובי? הראש באחד, הגוף בשתיים. אתה יכול לצבוע בזיברש על הכל, אין בעיה עם זה. הוא לא יבין, כשהוא ירצה להוציא את המפה, הוא לא יבין, מה אני יוציא לך שלושה קבצים שונים, הוא לא יכול, הוא יוציא קובץ אחד. כשהוא מקבל את המפה, הוא מקבל אחד ושתיים? לא, הוא לא מבין את הקטע הזה. מבחינתו הם כולם אחד על השני. מבחינתו, הם כולם אחד על השני. סבבה? אז הוא יראה את היובי של הראש על הגוף? כן, כאילו הוא יראה את הכל יחד. אבל אז איך אתה מוציא רק לראש? אתה מסמן את הראש בזיברש. אתה מסמן את הראש בזיברש, רואה רק אותו, ומייצר רק לו מפת טקסטורה, ואז הוא מתעלם מהיובי של השאר. אוקיי, אם אצלך, אני אראה, אם אצלך יש שני יובים, חבר'ה, בבקשה, די. אם אצלך יש שני יובים בזיברש, זה, שני אלה ייראה ככה. זה ייראה ככה, והשני יהיה עליו ככה. מה זאת אומרת, אם אני מכניס... זיברש יראה את זה ככה, שניהם יחד. אם אני מכניס לזיברש אובייקט שכונסתי אותו ככה בצורה ההיא... וואי, חבר'ה, די, אני אוציא אותך. פעם ראשונה בהיסטוריה שלי. אם אני הכנסתי לזיברש אובייקט שכונסתי אותו בצורה הזאת שהראית מקודם? הוא לא יבין את זה. אתה יכול לצייר עליו, כי הוא מצייר על הנקודות עצמם. הוא לא אכפת לו מהיובי. אוקיי, אז אתה מצייר עליו מודל, מה שאתה רוצה. מה שאתה פשוט רוצה, רצית מפה. תבחר רק את האזור הזה, תייצר לו מפה. ואז הפוך, תבחר רק את האזור השני ותייצר מפה. ואז הוא לא מסתבך ואין לו בעיה. זה כמו שכבה, אתה יודע. עם מה אתה בוחר? אתה בוחר אפילו עם שיפט, קונטרול שיפט, נכון? סלקשן, שאתה הולכים להעלים דברים. ואז הופכים את הסלקשן ו... הופכים את הסלקשן ומצביעים... בדוק. זה לא מסובך, פשוט צריך לעשות את זה. קונטרול שיפט, קליק באמצע המסך, זה פשוט הופך את הסלקשן. I will show you! לא, יש לך מטרק שאתה בוחר לייצא מפה של... אזור מסוים. של אזור מסוים. כן. רק של הפוליטה. איך לטקסטר את ה... כאילו, אתה מצפה מאיתנו לטקסטר את חבריקו? כן, איך שאתם רוצים. לא להשתגע, בטעם טוב. לטקסטר את חבריקו בטעם טוב. לא עיניים ירוקות, אור סגול, נקודות... כאילו... אבטר.
חמוד, עשו את זה חמוד. אוקיי, בוא ניקח דמות סתם. הנה ניקח אותו. חשוב שאני ב... חשוב בזיבה שאני אעצה את הסיפור של הראש לפי ה-UV 1 ו-2 שעשיתי במהלכת על אותו פוליגון. לא, אבל פעם. שמה? ש? תגיד, אני מחלק את הגוף שיהיה ב-UV ואת ה-2, את הראש כאילו שיהיה ב-UV. נכון? אז בזיבה שזה כאילו על אותו שורה של פוליגון אני צריך לחתוך. כן, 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 לפי ה-U. תראו, אני יכול כרגע, בוא נגיד והיה לו פוליגרופס, הכל יהיה פוליגרופ אחד, גרופ ויזיבל. אתם רואים, הוא כולו פוליגרופ אחד. יש פה את אוטוגרופס, ואוטוגרופס with UV, ו-UV groups. יש פה כל מיני שיטות לעשות את זה לפי, אני עושה UV groups, הנה, אוטוגרופס with UV, כל חלק UV קיבל אחד משל עצמו. אז נגיד אני רוצה להוציא את הטקסטורה רק של החזה, אני יכול... אני בדרך כלל משכפל את האובייקט שאני עושה את זה, אני בדרך כלל משכפל את האובייקט פעם אחת, כי לא בטעות להרוס או משהו כזה. אני מוחק רק את זה, אוקיי? אני מוחק את כל השאר כדי לוודא שבוודאות אני לא עושה שום טעות. Delete hidden. וזה, זה רק שאני לא אומר שיש layers, יש לו layers. Delete hidden. אז אתם רואים שעכשיו, יש לי, שמרתי את האיש, בצד, כדי שאני לא יארוז אותו. הנה, יש לי עכשיו רק את החלק הזה. עכשיו, נקרא טקסטר, וזה הכי פשוט שבעולם. ממש, כאילו חורני, ולא יהיה לך שום בעיות. זה מונע את כל הבעיות, גם אם... רגע, אז הוא פורס לי אוטומטית בעצמה? הוא לא פורס, היה לו פריסת UV לאיש הזה, פשוט חילקתי אותו לפוליגרופס לפי הפריסת UV בצורה אוטומטית. אוקיי. בחרתי, עכשיו אני מוציא רק לזה. תמונה. קול, אז אני יכולה לקחת את מיליון זה, כאלה, לעשות לו זה, ואז הוא יודע לפי ה-UV. כן. זה לא בסדר. גם כשהוא ייקח הרוב, הוא יודע שזה כל אחד עם איך הוא מחלק גרופס? הוא מחלק גרופס לפי האיים של ה-UV. אתה יכול לבחור. אני רוצה את הבטן, את הידיים, לזה לא עושה תמונה. אני רוצה את הראש ואת העיניים, לזה לא עושה תמונה. וזהו. בדרך כלל לפני שתוציא... אתה מחלק בזיברש. לטקסטורה זה לא משנה, אתה יכול שאתה מחליק לעשות לו שם סמוד UV, S UV, וזה מוודא שזה כאילו חול. אתה לא צריך לעשות. אבל הצורה משתנה. נכון, דיברנו על זה, שאתה עושה מוב טארגט. וואי, חבר'ה, די, אני... לא, תערוב אותי כבר. אם אתה, זה רלוונטי לכולם, כולכם עובדים על זה. אם אתה, נגיד, מכין את הניר, ואתה מביא אותו לזיבה שאתה מחלק אותו, הוא מתחלק, סמודן. הוא משתנה. אז אמרנו שאתה שומר בהתחלה מורף טארגט, זוכר את זה? ואז זה כאילו שומר את הצורה המקורית. עכשיו, אם אתה רוצה את השינויים שעשית, אז אל תשמור מורף טארגט. זהו, אבל אם אני עושה... יכול לעבוד. שמתי לשם לסמוד במאיה, זה גם עושה. כן, כי מה עשית? בעצם אתה בעצם עשית את אותו דבר שזיברש עושה, עכשיו יש לך אבל מודל בסמוד. אבל במאיה היא יודעת... לא סמוד, במודיפי. מודל בסמוד... אני לא יודע. אפשר לעשות סמוד, ואז כאילו כביכול ה-UV והמודל שמגיע לזיברש הוא דחוס יותר, ולכן הוא פחות יאבד נפח, זה הגיוני. מצד שני, יש לך מודל בסמוד. אחד הטריקים, אתה יודע, אתה משכפל את המודל, עושה סמוד, מביא לזיברש, זה אותה מפות, זה מתאים לאותו מודל. סתם, חבל, יש את הכלים. אתה נכנס לזיברש, לוחץ מורף טארגט, תחיל לעבוד. איפה זה מורף טארגט? יש שם מורף טארגט. יש שם ג'יאומטרי, פוליגרופס, מורף טארגט. שומר אותו, הוא שומר את הצורה המקורית, ואז כשאתה בא להוציא את המפות, אתה פשוט משחזר את הצורה המקורית. יש שם כפתור, בתוך המורף טארגט יש שם סטור מורף טארגט וסוויץ' מורף טארגט, כאילו, וזה. זה די פשוט, תראה, זה, כאילו, אתה פותח את זה, אתה אומר, הבנתי, אין שם יותר מדי מה להתבלבל. אוקיי, עשינו, תאורה. אני אעשה סט נורא בסיסי של תאורה, אני אראה לכם כמה זה קל, עשינו את זה מלא פעמים עם כל הכדורים והניסים האלה שעשינו בשיעורים הראשונים, זוכרים, היה כדורים בשלל צבעים, בתוך סט, עם רקע, בלי רקע. תעשו את זה איך שאתם רוצים, אני רוצה להראות לכם מה אני מצפה. אז הדבר הראשון שאנחנו נעשה, כל אחד יכין את החבריק או שלו כמובן, עם עיניים ושיניים ולשון ופנימפה, כל מה שעשינו, יש איש, הוא עומד על פדסטל, בואו נעשה, נביא את האיש העירום,
מר שריר. זה למטה, זה אתה עשית, נכון? זה הוא. לא, זה אחד אחר לגמרי. זה לפני הוא? זה הרבה אחר... זה מלפני שנתיים, שלוש. ב-2007. זה העברת גמר שלי. גמר מה? ב-IAC. זה מה שאני הגשתי בסוף, זה היה הסוף. זה היה גם כאילו הרמה, אז כאילו זה מה ש... זה היה מספיק. זה היה סוף... זה היה סוף הקורס. על מה? יש במדרגות איש ערום וירוק. ירוק דהוי נורא. עם פופיק במקום לא נכון, by the way. בטח שאתה רואה כל פעם אתה מתבייש. כמה זה אוכל. נראה לי כפיר סמד בכוונה שם. לא, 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 כי תלמידים בסך הכל רואים את זה, אוהבים את זה, זה חמוד, אבל... עכשיו אמרת לו, כי אני גם מסיים. ברור. אוקיי. יש לנו את הבחורצ'יק, אנחנו קודם כל נוודא שהוא בגודל סביר, אז בואו נגיד שבן אדם הוא פחות או יותר באזור המטר וחצי, נגיד, אוקיי? מטר שמונים. אני, הדסי הרפרנס לבני אדם. כן, אתה רוצה שהוא יהיה מטר שמונים, אין בעיה, סבבה. אז אני שם את המז'ר טול, אני מחפש שיהיה רשום פה. מז'ר טול, קריאייט, מז'ר טול. ואני פשוט יגיע ל-180. יש מז'ר ויש פלז'ר. זה כמו לחיות בסרט בורקס, כאילו, אה? זה היה חסידי מתוחכם. כן, תן לו קרדיט. כך. חוזר הבא, אתה אומר את זה גם. אם אני אומר דבר כזה, לקטי, היא מסתכלת עליי, מרימה גבה, פשוט לוקחת לאט לאט צעד אחורה. לא, נראה לי את זה, כתב מציע, מזדר, מי אתה ואיפה יניר? נדפיס את זה לחולטות, זה יהיה... אוקיי. מטר שמונים. אני חושב שהבן אדם הזה עכשיו הוא בגודל של בן אדם. למה זה חשוב? האור בווירי מתנהג כמו אור, החומרים מתנהגים כמו חומרים. אם אנחנו נעשה תאורה על דמות בגודל כזה, אנחנו לא נבין למה הצל כל כך רך. כי על דמות כזאת קטנה, גם צל שלנו נראה נורא חד, הוא רך. אתם רוצים שמשהו ייראה כמו שצריך, הוא צריך להיות בגודל פחות או יותר שהוא צריך להיות בו. אם מנוע רנדר הוא ריאליסט, מעולה. אז בואו נעשה לו עכשיו איזשהו פליין. זה עד לפה חבר'ה אין שום איזשהו כלי שאתם לא מכיר הכל זה הרצפה אוקיי עדיין משתמשים אבל לדברים מאוד ספציפיים כאילו אתה רוצה לעשות צינור, כל מיני דברים שהם בעצם... משתמשים במה. אנחנו לא למדנו. אתה בעצם יוצר קרב מסוים, אתה יוצר איזשהו קו מסוים, ואתה יכול לייצר עליו כל מיני תופעות. לדוגמה, אתה רוצה להריץ מצלמה על משהו, אתה רוצה לייצר פלטה מסוימת, יש לך את החתכים שלה נגיד, או קנקן, או כוס, ואתה... נגיד, יש לך כוס. אוקיי? אז אתה יכול לקחת צילינדר ולעשות פשוט ככה ולייצר את הכוס. אבל או שאתה פשוט, זהו, לוקח כאילו בדיוק את הכותרים שיהיה, כותרים? כותר ברבים? כותרים. כותרים. הכותרס. לא יודע, הכותרס. אתה לוקח את הכותרס שלהם, עם צ'יפ ו-S, ואתה שם אותם זה, ומותח ביניהם קרב בעצם. אפשר לעשות דברים כאלה, אבל פחות. פוליגונים שינו את העולם, ממש כך. טוב, חברים, די, בבקשה, די. אני אירע בך. אוקיי, בבל. אוקיי? בבל, והנה יש לנו בשנייה, כל מי שמסתבך עם זה לא מצליח, איך אתה עושה את זה כזה חלק? אין מה להסתבך עם זה, אוקיי? מי שמסתבך עם זה, שינסה שוב. ממש כך. כן. הנה, עשינו עולם. קצת מוגזם, כן. אוקיי. עכשיו אנחנו נעשה לו תאורה בסיסית. זאת אומרת, אני לא נפעיל, נוודא שהאוויר ידלוק. זה מישהו הרס לי, אתה רואה, פוליגונס זה מה שיש בפוליגונס. מישהו משווים לו אותו, גם על אובי, אקספורט. הוא לא יודע, חיכם חיים הוא שופע. זה פה קורה לך? כל מקום.
לא יודע, לי בבית זה עובד. מה, זה לא עובד כלום, מה היה? לא יודע, כן, לא יודע. זה רק אתה. אוקיי. חבר'ה, די, בבקשה, די. אוקיי. אז אכלנו את הכל, בוא נעשה גם אפילו לזה סמוט כדי שהוא יהיה חלק ויפה. נהדר. סבבה. אני שם תאורה. Create Light V-Ray Rectangular Light. תסתכלו על צלמים ותראו איזה סוג של תאורות תשמים, מה המרחק של התאורה, מה העוצמה של התאורה. ככה תקבלו, אם אתם אומרים, וואי, איזה יופי של צילום, הייתי רוצה כזה. תחפשו את אותו מערך צילום שהצלם משתמש בו, תחפשו איזה סוג מנורה, הרבה פעמים מפרסמים את זה. הוא ישתמש בה, איזה עוצמה, איזה מרחק, איזה רפלקטור. תקחו את הפרמטרים, תשחזרו את זה במעיה. אני אעשה משהו נורא סטנדרטי, נכון? מין תאורה כזאת, כזאת ככה, נעשה איזה משהו כזה. מעולה. אוקיי, אני אפילו אתן לזה איזשהו טיפה זווית, סתם בשביל הקטע. מעולה. אז יש לנו את זה, מה חסר לנו לפי שאנחנו יכולים להתחיל לרנדר? אתה מאחורה. מצלמה. מצלמה? גם חשוב. אני בא, אני בוחר רזולוציה, עוד לא עשיתי שום דבר שקשור לרנדר או זה. מצלמה, תאורה, מודלים. נראה לי כולם יודעים לעשות את זה. אני אסדר למצלמה שלנו. נעשות לו? נעשה לו פדסטור. הנה, נעשה לו פדסטור. מעולה. זהו, בואו נסדר את זה. אז אני אעשה new camera, אני אבחר את המצלמה, נסדר את הפוקל לנס לאיזה 75, יהיה קצת שטוח יותר כל הצילום הזה. מעולה. הנה המצלמה, אני בוחר אותה, הולך לצ'אנל בוקס, נועל אותה. בואו נעשה רנדר. אני בוחר V-Ray. נעשה ככה. אני בווירי מסדר את כל הפרמטרים שסידרנו עד היום. color mapping, קליק קליק, 2-2, הולך ל-indirect illumination, מפעיל את זה, שם brute force ו-light cap, שם פה את הרזולוציה שזה הפחות על 1000, וזהו. זהו, כאילו באמת זה לא הרבה דברים לעשות. אפשר כמובן פה לסדר את החומרים, את הרזולוציה. סבבה לבינתיים, רנדר. מה זה? להכין משהו נחמד, איך לרנדר את הדמות שלו. מה אני מצפה מכם? שלא נקבל פה דמות בחלל עם רקע שחור, לא רקעים שחורים. אוקיי, אז חוץ מזה שזה סילבר סרפר עם בלין, בואו נסדר את הדמות. אז אנחנו רוצים שהחומרים יתנהגו גם בצורה ריאליסטית, אז בואו ניתן חומרים לאובייקטים. אז האובייקט הזה יקבל New Material, V-Ray Material, ובואו ניתן לו איזשהו משהו וולדרד עם קצת רפלקשן. לא נעשה לו סס, לא עכשיו לפחות. נעשה כזה. בואו ניתן New Material, V-Ray Material, צהוב, זעזע, HSV, פחות בזעזע, In Reflection ו-Glossiness בפרנל, וזה יהיה סוג של מתכת, נעשה לה ככה אפילו. רגע. זה יהיה Sign New Material, V-Ray Material, שחור, Reflection, Glossiness. זהו.
מעולה. ניתן לזה שמוד. שמוז. אוקיי. עכשיו, כמובן שזה מאוד סטנדרט, יש לנו פה תאורה אחת. לא צריך הרבה יותר. מה כן היינו רוצים? היינו רוצים שתהיה עוד תאורה אחת לפחות שעושה איזה רימלייט נחמד. כן, כן. אוקיי? היינו בדרך כלל רוצים למלא קצת את הצללים שהם נורא כהים כרגע, למלא אותם קצת באור. אפשר להוסיף עוד תאורות, אבל אחד הדברים הנכונים, כמו שעושים בסטודיו, אתה לא רוצה עוד מקור אור, כי עוד מקור אור זה עוד ספקיולרים, נכון? כל מיני השתקפויות ודברים מוזרים. אז הרבה פעמים, מה שעושים בסטודיו, לא מביאים עוד פנס, אלא מביאים פשוט ריפלקטור, איזה משהו לבן. זה מה שאנחנו נעשה עכשיו. אנחנו ניקח את הדמות הזאת, בוא נשמור את התמונה הזאת. נשמור. זה עומד להיות מדהים, אתה מוכן לזה? הנה זה קורה, אנחנו ניקח create plane, אנחנו ניתן לו את החומר למברט לבן, אנחנו פשוט נשים אותו כאן. עכשיו אני מוודא ברנדר סט סטאצ שלו, אני לא צריך שהוא יעשה קאסט שדוז, אני לא צריך שיראו אותו, ואני לא צריך שהוא יקבל צללים, אני רק צריך שהוא יהיה ב-reflections וב-refractions. אז הוא יהיה פה, והחבר השני יהיה פה. נכון, כמו בחורה שמשתזפת ומחזיקה את האלומיניום ככה זה שפה משתזף לה. כאילו, אני כבחורה כשאני משתזפת, אני לרוב לא, אבל אולי כן. אוקיי, אז הנה שמנו את זה, בואו נרנדר שוב. חומר קלקר, light and cold. אתם תראו שנייה, זה נראה כאילו, א' תראו כמה הקצב ירד, יש הרבה יותר קפיצות של אור, אז המהירות של הרנדר הרבה יותר איטית, הוא גם יותר מגורען פתאום. יש הרבה יותר אור. אם לא עושים את זה, אם זה מנורה בפני עצמה. אפשר לשים את זה עם light linking. light linking אנחנו נלמד, נכנס את זה פעם אחרת. פשוט בוחרים מנורה, ועל איזה אובייקט היא משפיעה ועל איזה היא לא. ואז זה נורא נחמד, כי אתה יכול כאילו לומר, הרים לייט הזה משפיע רק על האובייקט, לא על הרצפה, לא שום דבר אחר. זה טבלה, אתה פשוט אחר, אתה תשפיע על זה, כאילו כזה. זה לא, זה בווינדו, the relationship editor light linking, זה הכל. הנה התמונה, בואו נעשה, תן זה להסתיים, נעשה ככה. עכשיו יש לכם, זה עכשיו וזה מה שהיה לפני, תראו כמה אור רק מהרפלקטורים, נכון זה שטוח יותר, אבל יש בזה משהו אמיתי יותר גם באמת, כאילו יש חלל, כרגע הוא בתוך עולם שחור ומשחור, אז זה נורא נורא נחמד. בדרך כלל גם קצת חומרים שונים, שזה קצת שונה מזה וקצת שונה מזה, זה בדרך כלל עוזר לעין שלנו להאמין שמשהו נראה ריאליסטי, כי אנחנו לא רגילים לחיות בעולם שהכל סוג של למברט כזה. נכון, זה לא... המציאות לא כזאת. המציאות מלאה בהשתקפויות וספקיולה. נתת לרפלקטון. מה? לרפלקטון. לא, למברט לבן. אם תעשה בלין לבן, זה יהיה הרבה יותר אור אפילו, כי בלין זה ישתקפו עוד יותר, אבל לא. חבל על האנרגיה של המחשב. אז עשינו את זה. בואו נשפר את הרנדר עכשיו. Let's do it. אני אעשה את זה ב-50% ברשותכם. 50% של... ובואו נעשה שיפור לרנדר. דבר ראשון, אני יכול לשפר את הרנדר על ידי זה שאני מעלה את הסאב-דיוויז'נס של האור. דבר שני שאני יכול לעשות זה לשפר את האיכות של החומרים. זאת אומרת שהחומר... הנה נכון שלנו פה גלוסינס, שהגלוסינס יהיה יותר איכותי. וזה מה שעשינו. ואני יכול עכשיו לשפר פה גם את הרנדר עצמו, את איך שהמנוע עצמו, לא רק את האיכות של האור ואת האיכות של החומר, אלא את איך שהמנוע רנדר בודק את התמונה. אני יכול לומר לו, אל תבדוק פעם אחת מינימום, פעם ארבע מקסימום, תעשה 2 ו-10. סתם אני אומר. פה תבדוק הבדלים קטנים יותר אפילו, תהיה מגה סופר נאצי. מעולה. Yes, sir. ובואו נעשה לו הרנדר. את הרנדר. רנדר אותו. רנדר אותי.
בסיבה שאתה נותן 32, כי ראיתי בהרבה מקומות שאנשים נותנים 32. זה בכפולות של ה-8. יש משהו, זה דפוק, אתה יכול להגיד 22, מה זאת, 15. שתי אנשים מתאים על זה, 8. אחד אמר גם שזה כאילו, 32 זה יפה, יצא לך יפה. זה יצא יפה, יצא יפה. כן, אנחנו קופצים בקפיצות של 8 בגלל שככה מחשב עובד. ואם אתה נותן לו חלקי, אז לפעמים זה יכול לדפוק אותו קצת. הוא משלים, הוא עושה עיגולים, עדיף לתת לו את זה איך שהוא אוהב לקבל את זה. זה כמו שלשים מספר זוגי ברדיו. זה עושה לנו טוב, כן? עכשיו אני... בווליום אתה מדבר? כן, סם, בווליום של הרדיו תמיד זוגי. זוגי או חמש, או כפולות של חמש. עגול, זהו. עגול, סם. אצלנו חוק, אין דבר כזה 23, זה לא 25 או 22. 22, נכון. מה שכתוב מקס. טוב, אני לא יודע, הוא חושב על זה. עוד שני הקורס. עכשיו זה יפה. ולמעלה עברנו ב-100%. בסדר, נראה איזה שהוא עובד. סתנבר. ככה זה יצא בעצם. זה עוד שני אמית. סוניה עשה את זה. זה מה שהרג אותו? הדבר הזה בסך הכל? טוב, הרגתי את הזה. אני אראה לכם את הרנדר שיצא מזה, את הרנדר שאני מראה לכם עכשיו, עשיתי במנטל ריי, לא בווי-ריי, אבל בסך הכל אפשר להגיע לאותן תוצאות. אוקיי? אז זה גם דוגמה, אוקיי? על פניו יש פה יותר מאור אחד, יש אור אחד ראשי, בדיוק כמו שעשינו עכשיו, אור אחד ראשי, יש רים לייט שעושה את הדברים האלו, ויש עוד איזה רים לייט אחד מהצד השני. יש פה שלוש תאורות, אחת מהן היא הראשית, זה הכל. כל שאר העבודה, פשוט הפרמטרים הנכונים, כמה אור יש, כמה רפלקטורים יש, איך הסביבה, אני אגיד, הוא לא יושב בתוך חלל שחור, הקפתי את הבמה הזאת שהכנתי לו, הקפתי אותה בספירה, בצבע אפור בהיר יחסית, כן, אז יש שפרים הרבה יותר אור, זאת אומרת, זה לא שהאור פוגע בו, זה הולך לחלל. איזה ספירת אור? ספירה, פשוט ספירה רגילה, כדוף. מתחתיו? מסביב להכל. אולפן כזה. כאילו הוא יושב בתוך חדר השכרה, כן, אז יש יותר אור, אין השתקפויות של שחור, כמו שיש שם, שהשתקפות של כלום. אז אנחנו קוראים משהו הרבה יותר ריאליסטי. עבודה נכונה, אין פה משהו שאתם לא יודעים. שמתי עליו קצת נויז בבאמפ ובספקולר, את אותו נויז, אותו נוט של נויז שמתי בספקולר ובבאמפ ובגלוסינס, כן, כדי שזה יקבל כאילו את ה... חרוט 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 האלה שיהיה פה, רואים פה, רואים כזה זה אקשן פיגר כן זה נהיה כאילו, זה עשוי מבזוקה מעולה, כולה קוראים לזה, קודם כל זה איש הבזוקה זהו, זה כל הסיפור אז אני לא אומר לכם תעשו כאלו, אבל אם אתם עכשיו מציגים את הדמות שלכם כמו שעשיתי, פשוט רקע, קי לייט, חשוב שיהיה קי לייט עם צל, לא דמות שמוערת בטירוף מכל הכיוונים, לא ברור איפה הצל נמצא, קי לייט, למלא את הצללים, אם תשימו לב, כן, אני לא, זה שיש קי לייט מפה, לא אומר שהאזור עם, נכון, לכולם ברור מאיפה מגיע האור, נכון, האור מגיע מפה ופה חשוך, כן. אבל זה לא אומר שאנחנו לא רוצים לראות פרטים בחושך, סבבה? אז קי לייט, פי לייט, רים לייט, רקע, דמות מוצגת יפה, נקי, רנדר יפה, היום אנחנו כבר לא בשנת 2007, רנדרים שנראים כמו תלת, כמו שהאיש הירוק הזה, כבר לא עוברים יותר, פעם זה היה כאילו וואו, היום מישהו שם את זה, כבר עושים, לא, נקסט, נקסט, כי היום כל כך קל להוציא רנדר טוב, שאין שום תירוץ לא להוציא רנדר טוב, אוקיי? זהו, לשיעור הבא. רגע, אמרת שאין צורך בפי-לייט, כי יש את ה... הפי-לייט הוא הפיינל גדל, הוא האור שחוזר מהסביבה. כן, כן. פי-לייט לא חייב להיות אור, הוא יכול להיות. רפלקטור. אגב, שעשינו משהו רפלקטור פה, ושיהיה בלתי נראה, פשוט מה שיקרה זה שכל האזור הזה יהיה בהיר יותר, וזה יהיה... כמו אישה שמשתזף. בים. כסוף כזה. אוקיי, שיעור הבא, שיעור הבא, לא יצא לי לעבור ביניכם היום, שיעור הבא, רוב השיעור זה מה שאנחנו עומדים לעשות. אני אסיים את זה כאילו שתובדים? אני מצפה שתבואו עם מודלים גמורים, אפילו טסטינג כבר של רנדר, נירים,
החבר'ה של אתמול, כאילו של הבוקר, עברתי אתמול, נגיד, יצא לי לעבור, כל האזור הזה, זה 5-6 אנשים נגיד יצא לי אתמול, זה מה שנשארנו מבחינת זמן. אגב, הסיבה ש... זה מה שנשארנו מבחינת זמן זה כי אתם מעכבים אותי. זאת אומרת, הם פחות עקבו אותי, אז היה לי בסוף איזה 15-20 דקות לשבת עם הזה. זה הלחם. הם עשתו לי כל הפסיבי. זה היה שיעור אחר. שיעור הבא. פסיבי. לא, זה אותו שיעור. בוא נמשיך לנת. זה היה אותו שיעור, זהו. הם עשו בוקר כי הם לא עובדים. בגלל שהם מעשנים. אז תראה. יכול להיות. מעשנים. ככה או ככה, חבר'ה. די. בכלליות, יש את הניר ויש את זה. זה שני פרויקטים. יש לכם עוד מעט כבר עד סוף הסמסטר, לסיים את הניר, לסיים את זה, כמה שאתם תהיו יותר קדימה ותבואו להראות לי יותר, אתם תזכו לעבור יותר סבבים של תיקונים איתי, וזה יצא יותר טוב. לשים על ניר אסס? לשים על ניר אסס. גם על זה אפשר, גם על הדמות שעשינו. זה לא דמות ריאליסטית שזה, אתה יודע... לא, לא צריך, לא.